זאת, זה לא אומר לך, אבא, מה אתה צריך כך? זה מה אני רוצה, מה אתה צריך, לא... זקוקים לך, לא... כן. זה גם אפילו כמשחק זה לא ככה. בכל מקרה, אני אומר כזה דבר, בן אדם רוצה להרגיש שאוהבים אותו בלי תנאים, אבל הוא לא מוכן לאהוב בלי תנאים. נגיד, בן אדם אומר, בן אדם רוצה... בן אדם רוצה שיאהבו אותו בלי תנאים, בן אדם רוצה לקבל תשואה בלי להתאמץ, אבל הוא עצמו לא מוכן לאהוב בלי תנאים. אוקיי, עכשיו, לכן, אנשים לצורך העניין מעדיפים לקבל בלי לתת. למה? כי אם אתה נותן תמורת מה שקיבלת, זה כאילו אומר לך, אתה אוהבים אותך עם תנאים. אוקיי, עכשיו. איפה פה הבעיה מתחילה? איפה פה הבעיה מתחילה? שאז אתה יוצא מהדדיות. יוצא מהדדיות. עכשיו, איפה הסיפור? עכשיו, מה זה אומר הדדיות? הדדיות זה אומר, אתה רוצה לקבל משהו, תהיה מוכן לתת עבורו. הדדיות זה, תהיה מוכן לתת עבור מה שאתה מקבל. אבל איך אתה יודע, סתם לדוגמה, איך אתה יכול להגיד, שמע, אני מוכן לתת חיבוק של מיליון דולר. לא, השאלה מה זה הדדיות? אוקיי, אוקיי, כמה אתה חושב שהוא צריך להתאמץ עבורך לתת המיליון דולר? כמה חשוב לך המיליון דולר? איקס. כמה אתה מוכן להשקיע? אתה מוכן להשקיע משהו בשווה ערך? או שאתה אומר, תראה, זה מאוד אני רוצה את זה, אבל לא מוכן להשקיע את זה כל כך. אני, כי הבן אדם בדרך כלל רוצה שיתנו לו והוא שוכח מה הוא צריך לתת. הוא רק רוצה לקבל, לקבל, בלי לתת. כמו לדוגמה, שהיה בן אדם שום אחד שאל אותי, אמר לי, תגיד לי, אתה חושב עליי? סתם, מישהו מהברנז'ה הזאת, אוקיי? אמר לי, תגיד, אני חושב שאתה לא חושב עליי כל כך. אמרתי לו, תגיד לי, ואתה חושב עליי? כאילו, הוא אמר לי, אתה יודע, אחרי שהסתיימה הפגישה, לא נראה לי שאתה עדיין חושב עליי. אמרתי לו, תגיד לי, ואחרי שהסתיימה פגישה, אתה חושב עליי? כאילו, הוא רצה שאני אדאג למה שלמה אחרי שסיימנו את הפגישה. אמרתי לו, תגיד לי, ואחרי שסיימנו את הפגישה, אתה חשבת מה שלומי? אתה כאילו אמרת, רגע, אולי הוא צריך משהו, או שאתה מנסה, למה הוא לא חושב עליי? ולמה שאתה לא תחשוב עליי? כאילו, מה קרה? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שבעיקרון בן אדם מבקש משהו והוא לא בודק, רגע, מה אני עומד בסטנדרט של מה שאני מבקש? כאילו, אני מוכן לתת את מה שאני רוצה לקבל? עכשיו, איפה הדבר הזה מתנקז בסופו של דבר לסיבה שבגללה בן אדם סובל? כי בחיים, במשחק, לכל דבר יש מחיר מצד האמת, אוקיי? ואין אפילו טיפה אחת של טוב שאתה מקבל בחיים שאתה לא צריך לשלם עליה. עכשיו, למרות שזה נשמע אכזרי, מבאס, מדכא וזה וזה, אוקיי, אבל תכף תבינו למה זה גם הבשורה הטובה. עוד פעם, מצד האמת, לא יכול להיות לך שום דבר טוב בחיים בלי שלפני כן תסבול למענו ותסבול באופן שווה לכמה טוב אתה רוצה להרגיש. כאילו, כמה אושר אתה רוצה, איקס, אתה צריך לסבול את אותו כמות. אין אפשרות ליהנות יותר ממה שאתה סובל. בעיקרון, למה? למה? ולמרות שאנשים מעדיפים לחשוב שאלוהים הוא רק טוב, ושהכול לטובה, ושאולי המציאות תהיה רק טובה ולא רעה, אף על פי כן, מצד האמת, אתה לא יכול להרגיש טוב בלי רע ולא רע בלי טוב, אבל לא רק שאתה לא יכול להרגיש טוב בלי רע, אתה גם לא יכול להרגיש יותר טוב ממה שהרגשת רק קודם. עובדתית, אם נגיד חסר לך 100, ויתנו לך 100, אתה תהיה שמח. אם חסר לך 100, ויתנו לך 200, אתה לא תהיה שמח יותר, כי חסר רק 100. אם אתה באמת חסר לך 100, אתה תהיה שמח יותר, אם חסר לך 200. אז אתה אומר, אז אתה אומר, כדי ליהנות יותר גדול, כדי ליהנות יותר מהסובה, אתה צריך יותר רעב. אין פה, ואם אתה תשכח את זה שהיית רעב, אתה כבר לא תהנה מהסובה. זאת אומרת, אם עכשיו נגיד אתה זוכה בלוטו, אתה שמח, ולפי כמה אתה שמח, לפי כמה שהיה לך רק קודם מזה שאין לך כסף. עכשיו, אם לא היה לך כל כך רק קודם, אז גם עכשיו לא היה לך כל כך טוב מזה שזכית. עכשיו, יותר גרוע מזה, גם השמחה שלך מזה שזכית היא תלויה בזה שאתה זוכר כמה רע היה לך קודם. זאת אומרת, ביום שאתה תתרגל, כאילו אם תזכה ביותר מדי כסף, יהיה לך הכל בקלות, אתה תשכח את הרע ואז כבר לא יהיה לך טוב. ככה זה עובד. לא משנה לך סביב את זה, ככה זה עובד. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. אם בן אדם, עכשיו זה נקרא הדדיות. זה נקרא הדדיות. מה זה אומר? איך זה קשור להדדיות? כי בעיקרון, אתה כדי ליהנות צריך לשלם. ומה אתה משלם? בסבל. זה הכל. אתה אומר, אני רוצה הצלחה, להרגיש שאני מצליח. בשביל זה אתה צריך להרגיש פחד מכישלון.
כאילו, זה אחד תמורת אחד. אתה רוצה, נגיד, להרגיש אהבה והרמוניה ומה שזה לא יהיה, אז אתה צריך להרגיש בדידות, מצוקה, ייאוש, תסכול. כאילו, אין אפשרות לקבל את הטוב בלי לקבל את הרע. עכשיו, מה קורה אצל האדם? האדם הסטנדרטי. האדם הסטנדרטי אומר, אני לא מוכן לשלם את ה... אני לא רוצה, אני רוצה בחינם. אם תסתכלו בגוגל, מה? מסגן, טיפה... להגביר או להנמיך? לחסק אותו? לא, להוריד. שיותר קר? יותר חם. אוקיי. בסדר, זה מזה. טוב, בוא נתקדם. הנושא כזה דבר. בן אדם בחיים, על כל טיפה טוב שהוא נהנה, הוא צריך לשלם בסבל כלשהו. צריך לשלם בסבל כלשהו. אלא מה? אלא מה? שכשהמציאות כרצונך, אתה אומר תודה, אז המציאות לא כרצונך, אתה מתחיל להתלהב. מה פתאום היא לא כרצוני? מה פתאום היא לא רע לי וזה וזה? והבשור... ובדרך כלל אתה גם שוכח שקודם היה לך טוב, אתה שוכח את זה. עכשיו, איפה פה קשור הנושא של ההדדיות? כי ההדדיות זה הקטע של התשלום. תמורת הנאה, אתה צריך לשלם בסבל. זה ברור עד כאן? וזה ברור עכשיו. אם בן אדם בחשיבה שלו מתרגל ל- אני רוצה בחינם, זה בעצם לבוש של אני רוצה להרגיש טוב ולא מוכן להרגיש רע, או אני רוצה להרגיש רק טוב ולא רוצה להרגיש רע. וככל שאתה רוצה להרגיש יותר רק טוב, ככה אתה מרגיש יותר רק רע. אם אתה בא למשחק, אומר שלום, אני רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע. ככל שאתה יותר נעול על אני רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע, ככה אתה מרגיש יותר רע ולא טוב. כאילו בהפוך על הפוך. כל שאתה אני רוצה יותר טוב ולא רק, ככה תרגיש יותר רע ולא טוב. עכשיו, מה היה קורה עם בן אדם, לצורך העניין, היה זוכר את הנושא הזה של ההדדיות, מה היה קורה? מה אתה חושב שהיה קורה? אם בן אדם נגיד היה אומר, אין בעיה, מה עכשיו הכל הדדי? אני לא לוקח בלי לתת משהו ששווה ערך. בדיוק שווה ערך. אני לא ייהנה ממשהו עד שאני לא ייתן בתמורה משהו ששווה לסבל. מה היה קורה לבן אדם כזה? למה אני שרקת? אתה לא זוכר פחות? לא. מקבל את הסבל. מה היה קורה בפרקטיקה? יפה, הוא לא מרגיש טוב, לא, לא, אז הוא לא מרגיש לא טוב ולא רע. לא, אני לא מתלונן. כן, אבל הוא גם לא נהנה. הוא לא מתלונן וגם לא נהנה. כאילו אם בן אדם, תבינו מה יקרה אם בן אדם ילך רק לקטע של הדדיות. אם בן אדם ילך רק לדדיות, אז הוא לא, ישחק את המשחק. למה? כל פעם שהוא ייהנה, הוא יגיד, טוב, הוא כלומר עוד מעט צריך לשלם. כל פעם שהוא יסבול, הוא יגיד, מה זה משנה, אני תכף נהנה. אז הוא לא יסבול ולא ייהנה. למשל, למה הדבר אתה אומר? נגיד שאתה הולך למסעדה. ומה אתה מעדיף? לשלם את הסכום בהתחלה, לשלם את הסכום בסוף, או לשלם אותו תוך כדי ארוחה. כל ביס אתה משלם חלק. מה ההבדל בחוויה? אם אתה משלם בהתחלה, עוד פעם, בהתחלה ובסוף זה... לא, בהתחלה ובסוף... בהתחלה אתה כאילו בהשלה שאתה אוכל בחינם, אז אתה צריך לשלם, אוקיי? אם אתה נגיד משלם בסוף. נכון, עכשיו אם שילמת בהתחלה, לפעמים אתה כאילו, תלוי גם כמה שילמת, אם נגיד שילמת זול, אז אתה נהנה פעמיים, כי אתה אומר, וואלה, זה גם מהזול וגם אני נהנה מהארוחה. אבל אם נגיד זה יקר, אז אתה כבר לא נהנה מהאוכל, כי אתה אומר, שילמתי, כאילו, אני כבר לא נהנה מהאוכל, אתה כאילו כל מה חושב על זה ששילמת. עכשיו, מה הדבר הכי גרוע? אז אם אתה כאילו כל פעם צריך להוסיף, נגיד רואים לך, נגיד הארוחה עולה 100 שקל, כל פעם, כל ביס, תן שקל. ובכלל אתה לא נהנה. לא, לא נהנה, אני אומר, נגיד שרואים לך על כל ביס, תן שקל. לכאורה, זה שקל, מה זה משנה? ונגיד שזה עושה לך יותר זול. לך, מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לשלם על כל ארוחה 100 שקל, או על כל ביס שקל ויש 50 ביסים. מה אתה מעדיף? אתה יכול להגיד, מעדיף לשלם 50 על כל ביס, מצד שני, זה כל פעם, עוד שקל, עוד שקל, עוד שקל. אתה כאילו, אתה לא נהנה מהארוחה, כי אתה לא רואה מה זה עולה לך. מה זה עולה לך? עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד, שאם בן אדם כל פעם שהוא היה נהנה, הוא היה אומר, אוקיי, עכשיו אני נהנה, אני איכשהו הולך לשלם על זה עוד מעט. וכמה שאני נהנה, זה הולך להתקזז לי עוד מעט. כמו השועל, מה שסיפרנו, נכון? שהוא היה רעב, והוא לא יכול להיכנס לגדר, לכרם, והוא צם, ואז הוא נכנס, והוא אכל, ואז הוא צריך לצאת, והוא צריך לצום עוד פעם. אז כאילו, כל מה שהוא נהנה, הוא היה צריך לסבול בדרך החוצה. כאילו, בסוף הוא התקזז, הוא לא נהנה ולא סבל. עכשיו, אם בן אדם, כל פעם שקורה לו דבר טוב, הוא יבין, במו עיניו יראה את התשלום. לא כאילו, לא שאתה מאמין שיום אחד יהיה לך רע בגלל זה. כאילו מישהו בא ואומר לך מילה טובה, את במקום כאילו חובה גם את האגרוף שנתנו לך באותו רגע. כי אם לא אומרים לך מילים טובות, לא הייתי יכולה אחר כך לסבול ממילים רעות. זאת אם בן אדם לא היה נהנה מהטוב, הוא לא יכול לסבול מהרע. עכשיו אני אסביר לכם את זה יותר עמוק. בעיקרון יש מוח של הבן אדם, תודעה, מוח, נפש, לא משנה מה, ויש צורות. עכשיו במוח יש התניה,
למה יש את התנאה הזאת בשאלה אחרת? אבל יש התנאה שאומרת, זאת הצורה טובה, זאת הצורה רעה. אמרו לך ככה זה טוב, אמרו לך ככה זה רע. למה זה ככה? זה שאלה אחרת. ובכל יש התנאה כזאת עכשיו. אם למוח לא הייתה התנאה שאומרת, אתה יודע, אלה דברים טובים, אז לא הייתה יכולה להיות, לא היו יכולות להיות תחושות רעות. בוא נגיד, ניקח את הדוגמה של מה שדיברנו לפני כמה, נגיד כאבים. מה נובע כאבים? הרי כאב זה תחושה, בסופו של דבר, תחושה בגוף, זאת אומרת, אני לא רוצה אותה. עכשיו, אם לגוף, עכשיו, כשאתה אומר, אני לא רוצה את התחושה של הכאב, באותו רגע במוח שלך יש תחושה של אין כאב. לא. באותו רגע אתה עושה השוואה, השוואה לאין כאב, לתחושה הטובה. עכשיו, נגיד שמישהו בא ומלטף אותך ולא יודע מה נגיד, ואתה מתענג על זה, ככל שאתה מתענג על זה יותר, אז תכף תשלם בקיצה הבאה של היתוש. פתאום יהיה לך קר, אתה תסבול יותר עם קירה שנהנת הקודם שיתפו אותך. אתה הולך לשלם על זה בטוח. עכשיו, ככל שסבלת יותר בקור, ככה אתה תהנה יותר בהנאה הפוכה. אין אפשרות ליהנות בלי לסבול. עכשיו, אם דוגמה נגיד מלטפים אותך, אתה לא מרגיש כלום. אז אם מרביצים לך, אתה גם לא מרגיש כלום. כי אין לך אפשרות לרצות משהו אחר. כן, לא כמעט שלא מרגיש. אתה מרגיש, אבל אתה לא מרגיש רע במובן שאתה לא עושה השוואה למשהו אחר. אתה לא אומר, אני רוצה משהו אחר, ואין, כאילו, מה יש משהו אחר יותר טוב. עכשיו, אנשים אולי לא מבינים את זה, כי אומרים, מה זאת אומרת? מה, אי אפשר שיהיה לי טוב בלי, אי אפשר את החלקים הטובים בלי החלקים הרעים? אי אפשר רק את החלק של ההנאה בלי החלק של הסבל? אי אפשר. עכשיו, בוא נלך על זה שאי אפשר. אולי לא צריך מעקף, אי אפשר. בוא תעשה חשבון פשוט, בוא תעשה חשבון פשוט. אם מלטפים אותך, אני אסביר לכם עוד דבר, אם מלטפים אותך, עכשיו תראה, בעיקרון, אתה רואה, נגיד מעברר, אוקיי, נגיד הוא עושה לך רוח, הוא עושה לך תחושה מסוימת, אתה נהנה מזה? כן. עכשיו בוא נניח שבדיוק את אותו תחושה של המעברר, נגיד, אשתך הייתה עושה לך ככה, נגיד היית נהנה יותר, נכון? לכאורה. אותה תחושה, מה ההבדל? תפיסה. מה ההבדל? לכאורה, בתחושה זאת התחושה. אין הבדל בתחושה, התחושה, אותה תחושה. נגיד, לא יודע, היה איזה עלה כזה, עושה לך ככה, זאת התחושה. עכשיו, יש לך את הבחירה, נגיד, לא, אני רוצה את זה. אני מתחיל ליהנות מזה, ואז אתה מתמכר לתחושה, ואז מה יקרה אם לא תהיה לך את התחושה? עכשיו, כשאתה יוצר התנאיה במוח, אני רוצה את התחושה הזאת, אתה בעצם מגדיל אצלך את הסבל מאין תחושה כזאת. אתה בעצם שם זיקים על הידיים, ואתה מצד האמת, תוך כדי שאתה נהנה, אתה גם סובל מזה שהמוח שלך באותו רגע גם חושב על כל פעמים שלא היה לך את זה. אוקיי? עכשיו, כי קודם כל כדי ליהנות, אתה חייב לחשוב על הרגעים ההפוכים. כי בעיקרון, קימנה לך השוואה לדברים קשים, לא היית יכול להיות לדברים הטובים. כאילו אין... עכשיו, אבל אני אומר, אבל גם כן ברגע שאתה מקבע אצל עצמך שמשהו מסוים הוא טוב, אוטומטית אתה תכף תשלם את המחיר, אוטומטית אתה כבר משלם את המחיר. אפילו לפעמים תדעו לכם שיש טראומה שנוצרת אחרי זמן. יש שני סוגים של טראומה. מה זה אומר שני סוגים של טראומה? יש טראומה שקורה לך משהו רע, ואז אתה זוכר את זה ואתה בטראומה. מה הטראומה השנייה? שקרה לך משהו, מה? פוסט-טראומה. לא, עוד פעם. זה פוסט-טראומה. קרה לך משהו רע, ואתה אחר כך, אתה בפוסט-טראומה אחרי. אבל יש עוד סוג של טראומה, שהיא נוצרת אחרי זמן. לפעמים יכול להיות מצב שקרה לך משהו טוב, ואחר כך שאתה מבין שהוא רע, נהיה לך טראומה מה שקרה לך. אז זה טראומה. היה לי משהו טוב, ואז הבנתי שזה... רע, ואז נכנס אלי טראומה. בדרך כלל טראומה, שקורה לך משהו רע, ואז אתה כאילו, אחרי שעברת את זה, אתה עדיין זוכר את זה, ואתה בטראומה. אבל לפעמים זה הפוך, לפעמים זה מצב שאתה קורא לך משהו שאתה חושב שהוא טוב ואחרי זמן מסוים אתה מבין שזה היה רע ואז אתה נכנס לטראומה. נגיד, עשית איזו עסקה מסוימת וחשבת שאת זה, ופתאום בבחר שדפקו אותך עכשיו אתה בטראומה, עכשיו הטראומה נוצרה אחרי. עכשיו, מה גרם לכך שתיווצר הטראומה אחרי? שפתאום הבנת מה היה צריך להיות אחרת. זאת אומרת, ככל שאין לך יותר טוב למילה זה גם פתאום נוצרים לך זיכרונות רעים. אם בהפוך על הפוך, לפעמים ככל שנהיה לך יותר טוב, ככה נהיה לך יותר רע מזה שפעם לא היה לך את זה. לדוגמה, נגיד שיש בן אדם רגיל, ויום אחד נגיד הוא יוצא לאיזה חופש, ונגיד, סתם מישהו פשוט, ויום אחד נגיד לוקחים אותו לאיזה חופש, לטיול וזה וזה, פתאום הוא מתחיל בטראומה, דברים שקודם הוא נראים לו טבעיים, הוא אומר, וואו, תראה כמה סבלתי, איזה חיים קשים היו לי, אני מפחד לחזור לשם, וקודם בכלל לא רע. זאת אומרת שהטוב שהוא קיבל, בא ביחד עם הסבל. עכשיו, מצד שני,
אם הוא לא היה חושב ששם זה סבל, הוא גם לא יכול ליהנות פה. כי אם שם היה לי טוב, מה, כאילו, מה, מה אני יכול ליהנות פה? עכשיו, זאת אומרת שלפעמים, כשאתה, זאת אומרת, שימו לב, זאת אומרת שכשאתה נהנה, קודם כל הענה היא ביחס לסבל, אם אתה לא תזכור סבל, אתה לא תוכל ליהנות. דבר שני, תוך כדי שאתה נהנה, אתה בעצם צריך, תוך כדי שאתה נהנה, בעצם משמעות לזה אומרת שלפני כן היה פחות טוב. כי אתה לא יכול ליהנות בלי להגיד משהו אחר פחות טוב. אוקיי, עכשיו, מצד שני, כל מה שאמרתי עכשיו, זה כאילו מוריד את העוצמה של הטוב. מצד שני, אותו דבר, זה גם הכיוון ההפוך. אתה לא יכול לסבול בלי לדמיין משהו טוב. בן אדם לא יכול להביא סבל בלי שתוך כדי זה הוא חושב על משהו טוב. עכשיו, לא רק, זה בדיוק אותו דבר לכיוון הפוך. עכשיו, לא רק שבן אדם לא יכול לסבול בלי לחשוב על משהו טוב תוך כדי, אלא שפעמים הסבל גורם לך להעריך יותר את הדברים שהיו לך קודם. אז אתה בכלל בעצם יוצרו לך זיכרונות טובים בזכות, בזכות הסבל שלך נוצרו, כאילו, הסבל הפך לך את החיים יותר טובים, ואתה אומר, אז קודם היה לי באמת יותר טוב, עכשיו יש לך זיכרונות יותר טובים, אנא להתרפק. עכשיו, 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 בסופו של תהליך, או בתחילתו של תהליך, או בתהליך, זה משהו תמורת משהו. משהו תמורת משהו. עכשיו תסתכלו, יש פה כמה דרגות. חלק גדול מהאנשים לא מבינים שזה משהו תמורת משהו. אם אתם זוכרים, אני פעם הסברתי את זה על נושא אחר זה היה. על נושא של, של קבלת החלטות זה היה. הנושא שיש כאלה שחושבים שיש החלטה, אתה זוכר על הקבלת החלטות? יש כאלה שחושבים שיש החלטה יותר טובה? יש כאלה שמבינים, כן, אז אתה זוכר, כי שמעת את זה כמה פעמים, מה אמרנו? בדרגה הכי נחותה, אתה חושב? אחד שחושב שיש טוב ויש רע. בהחלטות, זאת אומרת, יש החלטה טובה, החלטה רע. אחר כך הוא עולה, ואז הוא מבין שיש טוב ורע יחסי. לא, בכל החלטה יש טוב ורע. יש טוב בכל החלטה טוב ורע. נכון. אגב, יש דרגה שהוא מבין שהוא הולך לחפש איפה יותר טוב למה שהוא יכול. לא, זה בדרגה השנייה. הדרגה הכי נמוכה, הוא אומר, יש בחירה טובה, בחירה רע. אחר כך הוא אומר, יש טוב ורע, ואני מחפש מה יותר טוב מרע. אחר כך הוא אומר, מה אתה מבין, זה שווה, ואחר כך הוא מבין שתמיד יש חיסרון, ואחר כך זה תמיד יש חיסרון, ואחר כך אין שום חיסרון, ואחר כך זה גם וגם. משהו כזה. עכשיו, אותו דבר גם פה. הדרגה הכי בסיסית אומרת, יש אפשרות לחיים טובים בלי רעים. הנוסחה הקלאסית של סיפורי האגדות היא, חיו באושר ובאושר. כן, אבל אתה עדיין רוצה להגיע לשם. אה? אני, אתה יודע, אחורי הכפה שקיבלתי, הבנתי מהר מאוד שאין דבר כזה. אבל הנה, תשים לב, אמרת בגלל הרע, אבל עדיין אתה רוצה את הטוב בלי הרע. כן. אבל זה לא אומר שאתה לא רוצה את זה. כמו לא תשאין ואתה עדיין רוצה את זה. לא, אני רוצה משהו אחר. אוקיי, אז תסתכלו, בדרגה הכי נמוכה, אתה חושב שיש אפשרות לחיים טובים בלי רעים. בדרגה הקצת יותר גבוהה, אתה אומר, אוקיי, אין אפשרות לטוב בלי רע, אין אפשרות לרע בלי טוב. אבל שימו לב באנלוגיה, אתה עדיין לא מבין שזה באופן שווה. זה בדיוק אותו דבר, זה לא שניים שונים, זה בדיוק אותו דבר. בדרגה הכי נמוכה, הבן אדם אומר, זה הכל תפיסות מציאות מקבילות. אחד אומר, יש אפשרות לטוב בלי רע, אז הוא גם חושב שהוא יכול לקבל החלטה טובה בלי רע. עכשיו, בדרגה יותר גבוהה קצת, אתה אומר, מה זה אומר יותר גבוה? הכוונה שהשכל שלך עובד יותר. כשהשכל שלך עובד יותר, אתה אומר, אוקיי, אין כל דבר שהוא יתרונות וחסרונות, ובהקשר שלנו, אין אפשרות ליהנות בלי לסבול, אין אפשרות לסבול בלי ליהנות, אם לא יהיה לי רע, לא יהיה לי טוב, לא יהיה לי טוב, לא יהיה לי רע, אבל עדיין אתה חי באשליה שיכול להיות לך יותר טוב מרע. אשליה מסוימת, אוקיי? ואחר כך, אם אתה מתעמק בזה עוד יותר, אתה מבין שלא יכול להיות לך יותר טוב מרע, ולא יכול להיות לך גם יותר רע מטוב. אין אפשרות. עכשיו, מה קורה כשאתה מבין כשזה מתכזז לך? מה קורה אם תוך כדי, עכשיו, אם תוך כדי הסבל, היית מדמיין את כל ההנאות שאתה מקבל בתמורה. יש לי חוויה של זה. אם, אני אתן לכם דוגמה נוספת במשל. אם מישהו נותן לך 100 שקל, אתה שמח. אם מישהו לוקח לך 100 שקל, אתה עצוב. אם מישהו נותן לך 100 שקל ולוקח לך את 100 שקל מהיד השנייה, מה אתה מרגיש? כלום. כלום. יפה, כי זה זה אחד את השני. כי זה זה אחד את השני, אותו דבר פה. אם תוך כדי הסבל, אתה תזכר בכל הדברים הטובים שקיבלת בתמורה, ושאתה מקבל בתמורה, ושתקבל בתמורה, הסבל, אם תצליח להגיע לדרגה שווה, אין סבל. אותו דבר גם להפך, אלא מה שמה יקרה, שאם לא יהיה סבל, אז גם לא יהיה לך טוב. כאילו, תבינו בהפוך על הפוך, הרי אם תוך כדי הרע, זה עוד יותר כאילו מתוחכם פה, כי אם תוך כדי הרע, אתה תחשוב על הטוב שהולך לצאת לך, אז לא רק שלא יהיה לך, גם לא יצא לך מזה טוב. זה לא רק שאם תוך כדי הרע, אתה תחשוב על הטוב, לא יהיה לך רע.
אלא אם תוך כדי הרע, אתה חושב על הטוב, גם לא לך טוב אחר כך. למה? כי לא לך רע קודם. אם תוך כדי הרע, אתה תחשוב על הטוב, לא רק שלא יהיה לך רע, אלא גם לא יהיה לך טוב. אם תוך כדי הרע, אם תוך כדי שאתה בודד, אתה תחשוב על כמה טוב הולך לצאת לך אחר כך, מזה שאחר כך כשתהיה בזוגיות או משהו יהיה לך טוב, נניח, שנייה, שנייה, נניח, אז לא יהיה לך יותר רע, אבל אם נורא לך, אז כאילו אז איך אחר כך תוכל להיות לך טוב? זאת אומרת... זה כאילו מנצל את זה. זאת אומרת, זאת אומרת, המחיר שאתה תשלם על זה שלא יהיה לך רע, הוא שלא יהיה לך טוב. אם אתה שמח כזה מזה שרע שאתה קדם הרולה, אז אני אומר את זה. כן, אבל אם אתה תצליח להיות שמח מספיק, אז אתה גם לא תהיה יותר, כאילו, אתה כבר... כדי לדמיין שיהיה לך טוב, כדי לדמיין תחושה טובה, אתה צריך לעשות את ההשוואה לרעה. כדי לדמיין את עצמך שטוב לך, אתה צריך לדמיין ולא רע לי. אז לא נדפקתי, אני, לא נדפקת, אני אצפה את זה, זה החוק. אפשר לדעת בוודאות שאם רע לך, אז הולך להיות לך טוב? כן, לא, יותר מזה, לא הולך להיות לך טוב. טוב לך באופן שווה. גם את זה הסברנו הרבה פעמים, בעיקרון. אם אתה תיכנס לתוך המוח, למה רע? או ש... ברמת העיקרון אתה גם יכול להגיד שלא רע לך יותר מה שאתה יכול לדמיין שטוב לך. עכשיו, אלא מה, אני אסביר. אז למה בפועל לפעמים רע לך ולפעמים טוב לך? למה בפועל לפעמים רע לך, לפעמים טוב לך? כי באופן יחסי, באותו רגע, אתה לא באמת רואה את המאה תמורת מאה. אתה אומר, אוקיי, זה 99, אני משקיע, אני מקבל 100, אז טוב לי. אני משקיע 100, מקבל 99, רע לי. זה מה שאמרתי מקודם, אם אני מסתכל על כל דבר ואני כאילו בוחן את זה, אז הוא נעלם לי, כאילו. אבל אם אני בא משחק ואתה יודע... בסדר, רגע, אני מסביר את ההיגיון. אם בן אדם יפעיל את השכל שלו ב-100%, לא ב-99%, 100% יתקזז אצלו הטוב והרע, ולא יהיה לו לא טוב ולא רע. בעיקרון. אוקיי, לא יהיה לו לא טוב ולא רע. עכשיו, תשימו לב עוד פעם. אם תוך כדי שירה לך, אתה תדמיין את כל הדברים הטובים שהיו לך, ושבגללם, נגיד לדוגמה, נגיד אתה משלם במסעדה, ואתה אומר, רע לי. רגע, אבל אתה גם תחשוב על מה קיבלת. אוקיי, אז לא רע לך מהזה, אבל אז גם לא טוב לך, כאילו אתה כבר לא רואה את השווי ערך. אז למה אתה אוכל במסעדה וטוב לך? כי אתה חושב שהתשלום ששילמת הוא פחות רע ממה שאכלת. ובאופן כללי, בהנחה שזה היה שווה, לא היה לך לא טוב ולא רע. אז לא הייתה, כאילו, אין לזה משמעות. אתה יכול לאכול, לא יכול אותו דבר. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זאת אומרת שכל החיים פה מושתתים על זה שאתה לא זוכר בזמן אמת את ההפך של הדבר. זאת אומרת, אם בזמן אמת כל דבר היית רואה את ההפך שלו, נגיד שמישהו אומר לך, אני אוהב אותך, הייתי אומר, כן, אבל אם אולי יכול לשנוא אותי, אולי אמר שהוא אוהב אותי. אם הוא אוהב אותי, כנראה משהו פה חשוד, מה? הוא לא בטוח שאוהב אותי? אם הוא לא שאוהב אותי, כנראה שהוא לא בטוח שאוהב אותי. זה דבר רבה. נגיד שמישהו אומר לך שהוא אוהב אותך. כן. נגיד, למה אמר לי שהוא אוהב אותי? מה, צריך להדחיק משהו? אם הוא אוהב אותי, אוהב אותי, מה, צריך להגיד שהוא אוהב אותי? למה צריך להגיד שהוא אוהב אותי? כנראה שהוא לא כל כך אהב אותי, אבל צריך להגיד שהוא אוהב אותי. נכון, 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 על מה אתה מצהיר? על מה שלא בטוח, אז הוא לא באמת אוהב אותי. מישהו אומר שהוא שונא אותך, רגע, למה הוא אומר שהוא שונא אותי? אם הוא באמת היה שונא אותי, למה הוא צריך להגיד? כנראה שהוא אוהב אותי, והוא צריך להתכחש לזה. בשלב זה מסדר לי כמה דברים, אצל כמה אנשים. יש לי חבר שאוהב את כולם. טוב, מה שאני בא להגיד, מה שאני בא להגיד, שאם אתה תמיד תראה את ההפך של הדבר, דבר מקזז דבר. עכשיו, ואיך כל זה קשור למה שהתחלתי בהתחלה, תזכרו, ואז לא קורה כלום. אני בבעיה פה. אין שום בעיה. לא, אתה עוד לא הגעת לכלום הזה. לא, לא לכלום הזה, אני... בכלום הזה אין שום בעיה. בכלום יש בעיה? לא. כן. עכשיו בוא נתקדם. בסדר, אז מה? שאתה מת, אכפת לך שאתה מת, אתה כבר מת. זה בעצם הרצון? הפיל שלא פה, נפריע לו שהוא לא פה. הוא לא פה, נכון? כשאתה פה, אתה אומר, אני לא רוצה לא להיות פה, אבל אם אתה לא פה, אז אתה לא פה. אם אתה בכלום, אז כלום. בכלום, אין בעיה. אם אתה משהו, אתה אומר, אני לא רוצה להיות כלום, אבל אם אתה כלום, אז אתה כבר כלום. עכשיו, וכל זה קשור למה שאמרתי בהתחלה, לגבי הסיפור של ההדדיות. מה זה אומר הדדיות? אתה... מקבל, תיתן. תיתן, תקבל. עכשיו, אם אתה מרגיל את המוח שלך לקבל בלי תמורה, כגון לדוגמה, שאתה מחפש משהו בגוגל, אתה תמיד מוסיף את המילה בחינם. בחינם. איפה יש זה וזה? בחינם. אני לא הבנתי שאין בחינם. אתה מחפש את הבחינם.
אתה משלם בו זמנית. לא, יותר גרוע מזה. כל פעם שאתה מקבל משהו בחינם, אתה מרגיש שם הדברים שעולים לך כסף. אם אתה מקבל משהו בחינם, נגיד שאומרים לך כך, מבצע בחינם, לכאורה, עשו לך טוב. ואתה חושב, עשו לך רע, כי עכשיו כל פעם ששילמת, אתה אומר, אה, למה לא עשיתי את זה בחינם? אם הוא אומר לך, אין בחינם, אוקיי, בסדר. אבל לא, יש בחינם. אה, אז למה קודם שילמתי? למה אחרי אני צריך לשלם? כאילו, נתנו לך עליו בחינם. אבל בחינם מדכא אותך אחר כך. כן, לפחות עכשיו, אבל הנה, הוא לפחות עכשיו מצד שני, אתה חייב לשלם על זה. יש לך... קח חודשיים חינם ללא דיבור, ללא הגבלה בסלולרי, ואתה אומר, אחר כך, דפקו אותי, לקחו לי 100 שקל. עכשיו, מה אני בא להגיד? שכל דבר יש לו את ה... יש לו את המחיר שלו. עכשיו, אם אתה תזכור את ההפך בזמן אמת, לא תהיה לך בעיה. עכשיו, בוא ניתן לכם עוד נקודה למחשבה שקשורה לדבר הספציפי הזה, נוסחה, איך לא לסבול עם 100% עובדת. אוקיי? ומי שלא מאמין, שיבדוק. אה? טוב, תסתכלו, תראו. אם אתה תוך... בוא על כל בסיס מה שאמרנו. אה? בתוך טקסטים. לא. נכון, בתוך הדלות. נכון, נכון, נכון. תראה, נהיה חכם. אל תזלזל בתשובה הזאת. תודה, זו הנקודה התוכפה שלך. טוב, בואו נעשה בינגרון. על בסיס כל מה שאמרנו, מה עוד אפשר להבין מזה לגבי קיזוז של טוב ורע? מה זאת אומרת פרקטית? אם רע לך, מה אתה צריך לעשות אם אתה לא רוצה שיהיה לך רע? מה השלבים? שלב ראשון, צריך להבין שאם אתה חי בטוב ורע, מספיק לך שיהיה לך רע, או טוב, ואז זה יתקזז. לפי הדרגות, השאלה איך אתה רואה את זה. יפה, עכשיו מה שאתה אומר עכשיו, זה סימן שהבנת אותי באופן חלקי. תמיד. למה הבנת אותי באופן חלקי? כי אם דיברת באופן כללי מדי. אם רע לך, אז טוב לך. זה כללי מדי. בוא ניכנס לרמה של הדיטלס, לפרטים יותר ספציפית, תסתכלו ספציפית. אם רע לך ממשהו, ואתה רוצה לבטל את הרע, תקשיב, יש לך את הנוסחה. עכשיו תקשיב את הנוסחה. היא לא תערון, אבל תקשיב נוסחה. סתם, אם לא תבדוק אותה, אז אתה עדיין תרצה לבדוק אותה. צריך לבדוק אותה בכל מקרה. הנוסחה אומרת ככה, אם רע לך, שלב ראשון, זהה את הרצון שבו תלוי הרע שלך. אתה רשמת בפנקס? מה אתה עושה עם רע לך? שלב ראשון? זה את הרצון שבו אתה לא ירד. תן דוגמה לדוגמה, נגיד שרע לך מזה שמנבו אותך בכסף. שלב ראשון, אתה מרגיש רע. שלב שני, אתה שואל את עצמך... אני לא רוצה את זה. מה הרצון? לא, מה הרצון שבגללו אני מרגיש רע? תשובה, הרצון ש... זה לא יגנבו אותי. יפה, הרצון שיהיה לי כסף, יפה. שלב ראשון... תתרכזו טוב טוב, מנבו לך כסף, שלב ראשון, זהה את הרצון שעושה לך רע. הרצון שעושה לך רע הוא, אני רוצה שיהיה לי כסף, ולא לא יהיה לי, מה שאין לי, עושה לי רע. שלב ראשון, זהינו את הרצון. שלב שני, מצא את הדברים הטובים שהיו, קורים, ויהיו לך מהרצון הזה. יש רצון שאומר, אני רוצה שיהיה לי כסף. הוא אחראי לזה שרע לך שאין לך כסף, שגנבו אותך לצורך העניין. עכשיו, אתה צריך למצוא איזה דברים טובים קרו לי, קורים לי ויקרו לי בזכות הרצון הזה שרוצה שיהיה לי כסף. כי הרצון הזה הוא, כי הרצון הזה הוא לא רק, לא, כי הרצון הזה הוא לא רק אויב שלך, הוא גם אוהב שלך. אתה אומר, הוא עבר בעתיד, כן, הכל, הכל. עוד פעם, גנבו לך כסף, רע לך. שלב א', זהה את הרצון. אין מה להתקדם בלי לזהות את הרצון. שלב ראשון, זהה את הרצון. אומרת שאתה לא באמת צריך לזהות את הרצון, אתה יכול להגיד, יש לי רצון. גם להגיד שיש לי רצון זה מספיק טוב. אבל פה נלך קודם כל הרצון יותר ספציפי. אני רוצה שיהיה לי כסף, נניח. עכשיו, איזה דברים רעים קורים לך מזה שאתה רוצה שיהיה לך כסף, שאם גנבו לך, רע לך. עכשיו, מה השלב השני אמרנו? למצוא? אמרנו, שלב ראשון רע לך, שלב שני? לשאול מה הרצון שעושה לי את הרע? מה השלב השלישי? מה טוב שיהיה? מה אתה אומר? לא, לא נכון, מה אתה אומר? דברים טובים יוצאים מזה שיש לך את הרצון הזה. גם לא נכון? זה חצי נכון, סתם. איזה דבר? לא, מה קשור למה? למה אתה רוצה? על מה מבוסס הרצון? לא. זה חצי נכון, תסתכל. מה יוצא טוב מהדבר? לא מה יוצא, מה יצא, יוצא ויצא. הכל, לא להתקמצם. בזכות הרצון, בגלל הרצון שאתה רוצה שיהיה לך כסף, בגלל זה רע לך שגנבו אותך.
אבל בזכות הרצון שאתה רוצה שיהיה לך כסף, בזכות זה היה לך טוב, תזכר בכל הדברים הטובים שקרו לך בזכות שאתה רוצה שיהיה לך כסף, תזכר בכל הדברים הטובים שכרגע קורים לך בחיים בזכות שאתה רוצה שיהיה לך כסף, ותחשוב בכל הדברים הטובים שאתה חושב שיקרו לך מזה שאתה רוצה שיהיה לך כסף. תחשוב על כל הדברים הטובים שקרו, קורים ויקרו. ודרך אגב, בזכות זה שאתה רוצה שיהיה לך כסף, יש פה עוד שני ממדים. יש את הממד המעשי של הדברים הטובים שקרו, קורים ויקרו, והדברים הרעים שקרו, קורים ויקרו, הדברים הרעים שקרו, קורים ויקרו, יש שאתה רוצה שיהיה לך כסף ולא היה לך או אין לך או לא יהיה לך. יש פה עוד ממד נוסף שהוא ממד של הדמיון. כי בזכות הרצון שיהיה לך כסף, בזכות זה אתה יכול לדמיין דברים טובים, לדמיין דברים רעים. זאת אומרת, הרצון הוא לא משפיע לך רק במציאות, הוא משפיע לך גם בדמיון. אבל בזכות הרצון שיהיה לך כסף, יש לך עכשיו חומר נוסף לפנטזיה על מה יכול להיות לך, דברים טובים. זאת אומרת, הרצון שיהיה לך כסף, הוא לא רק יעשה לך דברים טובים, הוא גם נתן לך חומר לפנטזיה עליו שיהיה לך טוב. אתה יכול לפנטז שיהיה לך כסף וכבר להתענג על זה גם בלי שיהיה לך. מצד שני, הרצון שיהיה לך כסף, הוא גם יכול לזוך לפנטז על דברים רעים שיהיו לך. ואז אתה גם יכול להיכנס לחרדה בלי שזה קרה. כאילו זה אחד תמורת אחד. כאילו כל פעם שאתה יכול לדמיין דברים טובים, אתה גם יכול להיכנס לחרדה על דברים רעים. זה כאילו אחד תמורת אחד. עכשיו, אז מה אמרנו? אחרי שרע לך, מה אתה עושה דבר ראשון? שלב ראשון? איזה רצון? נכון. שהוא הרצון שיש לך קונפליקט איתו מול המציאות. שלב שני? זה מקבל טוב מזה שיש לך את הרצון הזה. מה מקבל? או מה מקבל במובן הרחב? כן. מה קיבלתי, מקבל ואקבל מהרצון. יפה. ועכשיו הגעת לרגע הבחירה. ושימו לב שאנחנו עדיין בשכל ולא מחוץ לשכל. עדיין אנחנו הכל בהיגיון. עכשיו יש לך בחירה. האם אתה מוכן לשלם את המחיר של הרע תמורת המחיר של הטוב? כן, יש לך ברירה. יש לך ברירה לכל דבר. שימו לב, כשרע לך, אתה לא רוצה שיהיה לך רע. תדמיין את הדברים הטובים, קודם כל תזהה את הרצון. דבר שני, תבדוק מה הדברים הטובים שיוצאים לך, שיוצאים מהרצון הזה, ותשאל את עצמך, האם אני בתמורה לכל הדברים הטובים האלה, מוכן לשלם את המחיר של הרע שאני מרגיש כרגע? מה תהיה התשובה? יש פה כמה תשובות אפשר. תשובה אחת, כן. לא אחת, כן. תראה, בשביל כל הדברים הטובים שקרו, קורים ויקרו לי, מהרצון הזה אני מוכן לשלם את המחיר. מה זה יקרו לי? כבר קרו. לא. אתה לא חושב שיקרו דברים טובים? לא יקרו. אם אתה לא חושב ש... אוקיי, סבבה. אם אתה לא חושב שיקרו דברים טובים, גם אתה פחות מפחד שיקרו דברים רעים. לא, לא, בסדר, זה לא משנה. אם הוא פחות, אם הוא אומר, אבל למה אני לא אגיד מה יקרה? אוקיי, אז גם הרע מתקזז, כי הוא גם לא מפחד שיקרה. כאילו, אין בעיה, אתה אומר בעצם, כן, אבל למה לי לשקלל את הדברים הטובים שאולי יקרו? אין בעיה, בסדר. אז גם ברע, במאזן, תוריד את הדברים הרעים שאולי יקרו. למה לי לפחד מדברים רעים שאולי יקרו? כי נגיד שגנבו לו כסף, הוא גם מפחד שאולי יגנבו לו כסף. אין בעיה, אז גם תשקלל את זה שאולי תזכה בכסף. למה רק לפחד מאולי יגנבו לי? אולי גם אני אמצא כסף. כאילו, שתי אופציות. אם אתה אומר, לא, אבל למה לי לעשות חשבון של דברים שעוד לא קרו? אוקיי, אז גם ברע, תקזז אותו. אז בסוף הגענו לאותו שווה. ואז אתה שואל את עצמך שאלה כזאת, האם אני מוכן לשלם את הדברים הרעים, הטובים, הרעים תמורת הטובים? זה הכל. מוכן לשלם או לא מוכן לשלם? עכשיו המוח עובד ככה, תסתכלו טוב טוב. אם אתה אומר לעצמך, אני מוכן לשלם את הדברים הטובים, באותו רגע הרע נהיה פחות רע. ואז ממילא, גם אחר כך הטוב יהיה פחות טוב, אבל כרגע המטרה היא זה איך להיפטר מהרע. הרע יהיה פחות רע. עכשיו, אם אתה תגיד לעצמך, אני לא מוכן לשלם את הדברים הטובים, אז, אני תכף אסביר למה, אז מחויב המציאות שלא יהיה לך רע. שימו לב, אתה הבנת מה אני אמרתי עד עכשיו? תן דוגמה, נגיד שרע לך למה? איזה שנתנו לך קנס, 2,500 שקל. כן. גם אותו דפקו בכסף, גם אותך, כל אחד דפקו אותי עכשיו, בסדר. קנס, למה רע לך כי? תתרכז, אני עכשיו מדבר לך בצד. רע לי, כי איך עסק לי, יש 2,500 שקל. לא נכון. לא. זה הרצון. לא, למה? מה הרצון שבקונפליקט? אתה חייב להתרכז, מה הרצון שבקונפליקט? הרצון שלי, שיהיה לי כסף. יפה, בסדר. יפה. עכשיו, איזה דברים טובים יוצאים ויצאו מזה שאתה רוצה שיהיה לך כסף. תסתכל, רק שימו לב לניסוח.
בגלל שאני רוצה שיהיה לי כסף, לכן קוראים לי דברים רעים. בזכות שאני רוצה שיהיה לי כסף, קוראים לי דברים טובים. זה שדיברנו, 50-50, 100-100. רגע, עכשיו אתה תחשוב על כל הדברים הטובים שקרו לך, מזה שאתה רוצה שיהיה לך כסף. לדוגמה, אם עכשיו נגיד יבוא לקוח ויתן לך עוד 2,500 שקל, נגיד תהיה שמח. למה? כי אתה רוצה. עכשיו זה הנאה. עכשיו, האם אתה מוכן לשלם, עכשיו אל תגיד לי אי אפשר, תחשוב בהיגיון. נניח שאפשר הכל, האם אתה מוכן לשלם את המחיר של הסבל, תמורת לקבל בתמורה את כל ההנאות שקרו, קורים, ואתה עוד חושב שיקרו לך מהרצון, מהרצון הזה. מה אתה אומר? לשלם את המחיר של הסבל? תמורת ההנאה שאתה מקבל. כן. יפה. אז קודם כל הסבל התקזז. זאת אומרת, נכון אני סובל, אבל בתמורה אני מקבל את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. אורי לך, נכון שזה עולה ככה וככה. אתה יודע, אתה הולך בזוגיות, אתה יודע שיש כל השיגונות של הבלגן וכל זה, וגם יש גם דברים טובים. סקס בלילה, יש חיבוק, יש מישהו שחושב עליך, יש מישהו שמשקע אותך, יש מישהו שלא נותן לך, יש הכל, זה כאילו מתכסס. רגע. רגע, שנייה. אני אומר כזה דבר, האם אתה מוכן לשלם את המחיר, תסתכל, אם כשדופקים אותך, אתה אומר, רע לי, לשים לב רק, אם כשדופקים אותך, אתה אומר, רע לי, וזהו, אתה בבעיה, נכון? אבל אם כשדופקים אותך, אתה אומר, רגע, למה רע לי? בגלל שיש לי פה רצון מסוים, אבל הרצון הזה הוא לא רק דופק אותי, הוא גם כן עושה לי דברים טובים ברצון הזה, בזכותו. היה לי טוב אתמול, וגם היום אפילו טוב לי באופן יחסי, וגם מחר יהיה לי טוב. האם אני מוכן לשלם את המחיר של הרע? תמורת הדברים הטובים. אבל זה גם סוג של מניפולציה, קודם כל זה האמת, לא יודע, זה האמת. מה קשור פה מניפולציה? שאלתי אותה, נכון שאלה. לא נכון, זה לא נכון. בסדר, אתה אומר, מה לא אכפת לי, אני רוצה, אתה אין אצלך הדדיות. אתה אומר, אני רוצה לאכול בלי לשלם. לא, בסדר. מה בסדר? אתה יודע עכשיו מה יקרה, אתה יודע מה יקרה אם אנחנו נמחק לך במוח, נגיד ששדדו אותך, שרע לך. זאת אומרת, מה אכפת לי, מה היה לי טוב? מה אתה בעצם אומר? לא, לא יודע מה יהיה, אני לא רוצה שיהיה לי רע. אתה יודע מה יקרה אם אנחנו נמחק לך את הרצון לכסף? באותו רגע, כל הזיכרונות הטובים שתלויים בזה שרצית כסף, ימחקו. כל הדברים, התחושות הטובות שכרגע יש לך, מי שאתה רוצה כסף, כי עדיין יש לך קצת, אתה נהנה מזה, גם מחור. כל התחושות הטובות שאתה חושב שאי פעם יהיו לך, מי שאתה רוצה כסף, גם הם מחקו. אל תחשוב שאם מוחקים לך את הרע, רק הרע נמחק. אם מוחקים את הרע, גם הטוב נמחק. אם הוא שודדים אותו, הוא אומר, רע לי. אני נכנס לתוך המוח שלו, אני אומר, למה רע לך? אתה רוצה כסף. כי אתה רוצה כסף אין לך, לא כחסר לך, כי אתה רוצה ואין לך. אני נכנס לתוך המוח, לוקח, אני רוצה כסף, מוחק, X. מה קרה באותו רגע? באותו רגע אתה לא סובל, אבל קרו עוד דברים. אם אני רוצה כסף נמחק, אז כל הזיכרונות הטובים שיש לך מזה שמצאת כסף, מזה שנתנו לך כסף, גם זה נמחק. כל התחושות הטובות שיש לך כרגע מזה שיש לך קצת כסף, גם זה נמחק. כל התקוות והאופטימיות שאולי יום אחד יהיה לי ואני אשמח, גם זה נמחק. זה לא, אל תחשוב שזה רק הרע נעלם. הרע נעלם ואיתו גם הטוב. יפה, עכשיו, האם אתה מוכן לשלם את המחיר של התחזוקה של המערכת, המחיר כדי לתחזק את הטוב, אתה צריך לשלם מדי פעם ברע. זה לא מדי פעם, זה באופן שווה. עכשיו, אבל בעיקרון, האם אתה מוכן לשלם את הרע? מוכן לשלם את הרע? עכשיו, מה לא? אוקיי, שנייה. עכשיו, אם אתה אומר לא, עכשיו אנחנו עוברים לשלב הבא. עכשיו, הסתכלו טוב. קודם כל, אם אתה אומר כן, הרע יתקזז. בסדר? כי אם אתה באמת, תוך כדי שאתה משלם את הרע, אתה תזכור את כל הדברים הטובים שכרגע יש לך, שקרו לך וקוראים לך בזכות הרע, הרע מתקזז. אתה אומר, כן, אני משלם תשלום, כמו במקום שאתה משלם. אבל זה הפעם. נכון, זה עולה כסף. כאילו, שווה ושווה. מה שאתה אומר, אתה יודע שזה המחיר שאתה צריך לשלם על הטוב שהיה לך ויהיה לך? נכון. אבל באמת את באמת רואה את זה, כאילו את לא אומרת, לא, אני לא קיבלתי שום דבר. מה לא קיבלת? מה שכחת שאכל פה מהבוקר? שאכלת שכאילו, מלם אוכל במסעדה, אוכל, אומרים לו תשלם. מה לשלם? מה זה יקר? מה יקר? אתה רוצה לשלם לך את הוידאו מהבוקר? מה אכלת? מה הזמנת? מה פורה שם? מה שכחת? ואתה עוד רוצה לאכול פה מחר? ואתה עוד זה? מה קרה? כאילו, שתשלום. ואתה עוד מתכנן מחר לאכול פה, ויותר מזה, זה לא רק מה אכלת,
אתה רוצה לאכול פה גם מחר, נכון? כדי שתוכל לאכול פה מחר, צריך שמישהו ילך לקנות מוצרים. זה אותו דבר, זה אותו דבר, שנייה, זה אותו דבר. כדי שתוכל מחר ליהנות, אתה צריך היום לסבול. איך תוכל ליהנות מחר בלי לסבול היום? איך תוכל ליהנות בלי לסבול? אם לא נכנסה ולך תהנה. בסוף אני אתן לכם פתרון, יותר מעניין מהכל. אבל למה זה כאילו, למה זה שווה? לא, זה לא שווה, זה תמיד. זה טיפה ככה, זה כל פעם כאילו בלי זאת. כי אתה במוח שלך, באותו רגע אתה לא חושב על השווה. אתה שוכח את זה. אתה כאילו אומר, לא, לא, רק רע לי. מה רק רע לך? מה רק רע לך? לא, אם אני נגיד נכנס לתחושה רעה שלך, ואני לוקח את הוידאו של כל החיים שלך עד אותו רגע, ושם לך את כל הרגעים הטובים שקרה לך בזכות זה שרצית את הרצון שכרגע עושה לך רע, אתה תגיד, וואלה, באמת זה לא כל כך רע הרצון הזה. נכון שאני עכשיו משלם מחיר, אבל פה נהניתי ופה נהניתי ופה נהניתי ופה נהניתי ופה נהניתי. מה קרה? כאילו, אתה מבין? אתה אומר, אנחנו נהניתי. אז מה, אני משלם בתמורה נהניתי. עכשיו, מה קורה? זה אומר שבזכות הרע אני בכלל נהנה. נכון, כל הזיכרונות הטובים שיש לך הם בזכות הרע. כל התחושות הטובות שיש לך הן בזכות הרע, וכל התחושות הטובות שיהיו לך הן בזכות הרע. כל התקוות שיש לך הן בזכות הרע. אם אני מוחק לך את האופציה של הרע, אני מוחק לך את הזיכרונות הטובים, מוחק לך את התחושות הטובות, מוחק לך את התקוות הטובות. והפוך. הטוב שלי זה בזכות הרע. נכון, נכון, אבל אתה מחפשים את הטוב, אז אנחנו רואים מה הרע נותן. עכשיו, מה קורה אם בן אדם אומר, עכשיו תסתכלו, מה קורה אם בן אדם אומר, אני לא מוכן לשלם את המחיר. לא מוכן לשלם את המחיר, לא רוצה. לא רוצה לא את הטוב ולא את הרע. עכשיו אני אסביר לכם משהו. התרופה לכל הבעיות בחיים היא אהבה או שנאה? סתם, זה לא משנה, כי אתה יכול להגיד, כשאתה אוהב משהו, אתה בעצם שונא את ההפך, כשאתה שונא אתה אוהב את ההפך. סתם לא. התרופה, בוא נלך על הרובריקה של שנאה. התרופה לכל הדברים, התרופה לכל הבעיות בחיים היא שנאה. אני אסביר לכם מה זה אומר. תסתכלו טוב טוב. אם רע לך ממשהו, ואתה רוצה להיפטר מהרע הזה, אתה צריך לחשוב על כל הדברים הטובים שקורים לך ממנו, ולשנוא אותם. לשנוא אותם. למה? למה לשנוא שאני אשנא אותם? כי בגללם רע לך. הסיבה שרע לך זה בגלל שאתה רוצה אותם. אם אתה תחשוב, אני לא מוכן לשלם את המחיר, העסקה הזאת לא כדאית, באותו רגע המוח שלך מתחיל לשנוא את כל הדברים הטובים שקרו לך, ובאותו רגע אתה לא תרגיש רע. כי אתה לא תרצה את הטוב, אז לא יהיה לך רע. זה לא שווה לך. אני אסביר את זה עוד פעם. נגיד שרע לך מזה ש... הוא לבד. לבד. תדמיין את כל הרגעים הטובים שקרו לך שהיית ביחד, תדמיין את כל הרגעים, את כל הדברים הטובים שכרגע יש לך ביחד, כי יש לך ביחד באופן יחסי, ותדמיין את כל הדברים הטובים שאתה חושב שאולי יקרו לך בזכות שאתה רוצה להיות ביחד. אוקיי, עכשיו. אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני מוכן לשלם את המחיר של הבדידות, תמורת הזיכרונות הטובים, הפנטזיות הטובות והתחושות הטובות? מוכן או לא מוכן? אם כן, אוקיי, סע לשלום, תמשיך לסבול, וזהו. כאילו, מה הבעיה? אז תסבול, לא קרה כלום, עוד מעט תקבל, כבר עכשיו אתה מקבל איזה תמורה כלשהי, ממשיך תקבל עוד וכו'. עכשיו, אם אתה אומר אני לא מוכן לסבול, הדרך שלך להשתחרר מהסבל היא, על ידי שאתה לוקח את כל הדברים הטובים שקרו לך בזכות הרצון הזה, ושונא אותם. יש פה בעיה. לך כרגע. אמרת הכל. איפה שאני יודע כל? את כל הדברים הטובים שאתה זוכר. למה? למה? כי הסיבה שכרגע רע לך, זה בגלל שהמוח שלך רוצה את הדברים הטובים מהם. אם אתה תצליח מהמוח שלך להילחם בטוב, אם אתה תצליח למחוק מהמוח שלך את הדברים הטובים, גם הדברים הרעים ייעלמו. זה בהפוך על הפוך. אומרים, תחשוב טוב, יהיה טוב. נכון? וזה אומר הפוך. אל תחשוב טוב, יהיה טוב. אל תחשוב טוב, יהיה טוב. תיקח את כל הדברים הטובים שאתה חושב שיכולים להיות, ותתחיל למחוק אותם. ואל תחשוב טוב, לא יהיה רע. זה היה במטאפורה של ה... זה לא באמת יהיה טוב, לא משנה, לא משנה. שאלה פה זה משהו? לא, שנייה. אני אומר כזה דבר, תיקח את הדברים הטובים שאתה חושב שיוצאים לך מהרצון ותתחיל לשנוא אותם. ואני אומר, אני מניח שאף אחד אדם עוד לא עשה את המהלך הזה, כי בשביל לעשות את זה, אני צריך להבין את זה ואיך זה עובד וכל הסיפור. לא, עושים את זה הרבה. דוגמה, הבחורה שהגבר עזב אותה, היא אומרת, היא שונאת אותו על זה, זה שונאת אותו, היא מתחילה להכניס לה במוח את כל הדברים הרעים, מה זה עוזר? מה שאתה אומר, זה נכון. אבל אם תבוא באופן כללי, כשרע לך, תאתר את הרצון, תבדוק מה הדברים הטובים שיוצאים לך ממנו, ואז יש לך בחירה.
האם אני מוכן להשאיר את הסבל הזה תמורת הדברים הטובים, או שאני שונא את הדברים הטובים ואז אני גם נפטר מהדברים הרעים. למה? ואני אסביר עוד פעם. כי רע לך כרגע, כי אתה כרגע רוצה משהו טוב אחר. אם אתה תמחק את הטוב אחר שאתה רוצה, גם הרע ילך איתו. אין אפשרות למוח להרגיש רע בלי שהוא רוצה משהו טוב. עוד פעם, אין אפשרות שהמוח שלך ירגיש רע בלי שאתה רוצה משהו טוב. אם אתה תמחק את הדברים הטובים, גם הרעים ימחקו. עכשיו אני אסביר לכם את זה יותר עמוק. אם יש מישהו שבא כל בוקר ונותן לך 100 שקל ולא רוצה כלום, אתה מתלונן או לוקח? לוקח. אם יש מישהו שבא כל בוקר ומנסה לקחת ממך 100 שקל ולא נותן לך כלום, מה אתה עושה? נלחם בו, נכון? עכשיו מה קורה אם יש מישהו שכל בוקר בא, נותן לך 100 שקל ולוקח לך 100 שקל? שימשיך, לא, אין לי כוח לריב איתו, נכון? יפה. אבל מה קורה אם יש מישהו שכל בוקר בא, נותן לך 100 שקל ולוקח 200, אתה נלחם בו. ואז שאתה תלחם בו, הוא לא ייתן לך 100 ולא ייקח 200. זה בדיוק אותו עסקה. מישהו בא עכשיו, החיים באים, עושים חרה. אוקיי, הם לוקחים לי 100 שקל, איך זה עובד? כשטוב לך, אתה אומר תודה. כשרע לך, אתה שוכח מה קיבלת קודם, מה תקבל לך, מה אתה מקבל עכשיו. עכשיו טוב לך, אתה אומר תודה, סבבה. אתה לא זוכר מה תכף צריך לשלם. אתה עכשיו טוב לך, תכף צריך לשלם על זה. בסדר, אבל נגיד ששכחת. עכשיו נגיד רע לך, אוקיי, תזכור מה קיבלת בתמורה. נכון שהוא לוקח לך 100 שקל, אבל הוא קודם נתן לך 100 שקל, מה אתה מתלונן? עכשיו, מה קורה אם אתה אומר, ואז תגיד לך רגע, אם אני מוכן לקבל את הסבל, כמו השואלה, אם אני מוכן לצום, תמורת להיכנס לקרם לאכול, האם אני מוכן או לא מוכן. עכשיו, אם אתה אומר אני לא מוכן, זה בעצם אומר שהעסקה לא כלכלית, אתה אומר נכון שהוא נותן לי 100, אבל הוא לוקח לי 200. לא שווה לי העסקה, נכון שיש לי טוב כזה וכזה, אבל זה לא שווה את הסבל הזה, ואתה באמת צריך במוח לדמיין את כל הטוב, את כל הטוב שאתה מסוגל לדמיין, לשים לידו את הרע, להגיד האם אני מוכן זה תמורת זה. ואני אומר לכם שאם אתה תגיד לא, זה יותר רע לי מטוב, אבל אוקיי, אז אתה בעצם צריך לוותר על הרע, לוותר על הרצון, אבל אם אתה מוותר על הרצון, גם הטוב הולך איתו. אין אפשרות לוותר על הרצון שלא יהיה רע ושדן יהיה טוב, אין אופציה כזאת. אתה אין רצון, אין רע, אבל גם אין טוב. אין טוב יותר, זהו, נמחק הטוב. ואם אתה אומר, אין לי בעיה שימחק הטוב, באותו רגע הטוב בעצם הופך להיות אויב שלך. הטוב הופך להיות אויב שלך, כי בזכות הדברים הטובים, בזכות זה נהיה לך רע בעצם. עכשיו, ואם אתה תסנא את הדברים טובים, במילה גם לא יהיה לך רע, והרע ייעלם. זה הבנו עוד כאן? בטוח. מה, אתם עד? בטוח, כי עוד לא יישמת את זה, תבדוק, תעשה, תראה שזה יעבור. אבל אם הוא סובל, נו, בסדר, סובל, נו, מה הפעם שסובל? אבל בצד שני, גם אם אתה נהנה, אתה אומר, מאכפה לי שאני נהנה. כן. בסדר, מבין, ומה קורה אם אתה סובל ומאוד רע לך? איזה משתלט עליי, נמאס. אז אני מסביר לך מה לעשות עכשיו. כן, אז אני בשביל זה, אנחנו פה, מסביר לך מה לעשות. אם זה סבל קטן, אתה אומר, מה אכפת לי? אבל אם זה סבל גדול, מה לעשות? אז אני אומר, תזהה את הרצון. אני רק ארחיב את זה עוד טיפה. בעיקרון בהתחלה אמרתי, תזהה את הרצון שגורם לך להרגיש רע. מצד האמת, אתה לא צריך לזהות את הרצון. אתה צריך להבין שעצם זה שיש לך רצון, זה מה שעושה לך טוב ורע. ואז אתה יכול בעיקרון לדמיין באופן כללי את כל הדברים הטובים שיוצאים לך בזכות זה שיש לך רצון, ואת כל הדברים הרעים שיוצאים בזכות זה שיש לך רצון. עכשיו, ולמה לא אמרתי את זה מלכתחילה? הרי יכולתי להגיד, ולמה לא אמרתי מלכתחילה? יש פה עוד רמה תחכום. למה לא אמרתי מלכתחילה? יכולתי להגיד מלכתחילה, תקשיב, למה אמרתי לך, יש לך רצון, תבדוק מה הדברים הטובים שיוצאים לך מהרצון. למה לא אמרתי את זה מלכתחילה? עכשיו, תקשיבו, זה עוד יותר מתוחכם מה שידמה לכם. כי ברצון יש רמות. ולפעמים אתה יכול לטרל רצון אחד, ועדיין נשאר עם רצונות אחרים. כי זה לא או הכל או כלום. אם הייתי אומר לך, תקשיב, רע לך, זה בגלל שיש לך רצון. תבטל את הרצון, לא יכול יותר שום טוב. אבל זה לא בהכרח ככה, לפעמים רע לך, זה בגלל שיש לך רצון מסוים. אתה יכול לבטל אותו, התבטלו גם הדברים הטובים שקרו לך בגללו, ועדיין המשחק המשיך. לדוגמה, נגיד, אתן לכם דוגמה, נגיד, בוא ניקח דוגמה של הכסף. יש, אני רוצה שיהיה לי כסף ביחס למה שאני צריך כיום, ויש, אני רוצה שיהיה לי כסף לטווח של 3 שנים, ויש, אני רוצה שלא יחסר לי כסף, ויש, אני רוצה לא לפחד מזה שלא יהיה לי כסף. נגיד, גם ברצון עצמו יש רמות. עכשיו, לפעמים יכול להיות שיש רצון שרע לך מרצון ברמה מסוימת, אתה יכול לבטל אותו, התבטלו גם הדברים הטובים, ועדיין אתה יכול להמשיך לשחק את המשחק, ברמת רצון יותר נמוכה. לכן, אני לא מלכתחילה אמרתי על הקטע של תבטל את כל הרצון. רע לך? למה רע לך? יש לך רצון, תבטל את הרצון, כי זה לא מחויב. כי מצד האמת המיומנות, ותקשיבו, המיומנות של מה שאני מלמד פה, מי שיכנס לדברים האלה לעומק, זה להגיע לשליטה במוח של עצמך, שכשרע לך, את אוטומטית קולט את הרצון,
תקשיב, אתה קולט את הרצון של עצמך, אתה אומר, אוקיי, באיזה רמה של רצון רע לי? כמה הרצון הזה מחויב, כמה אפשרי? ואז אומר, אוקיי, מה הדברים הטובים שיוצא לי ממנו? אני מוכן לשלם את המחיר, אני נשאר איתו. לא מוכן לשלם את המחיר, אני לא רוצה את הדברים הטובים, אין לי את הדברים הרעים, ואז אתה יורד לרמת רצון יותר נמוכה. אתה אומר, אוקיי, אני עדיין רוצה, אבל פחות. אז פחות רע לי, פחות טוב לי. שנייה, אבל, יש מצב מסוים שבוא נגיד רע לך, בעצם יש שאתה נגיד קיים. אז אתה חייב לוותר על הקיום. ואז נגמר המשחק, לדוגמה. לכן אני לא התחלתי... אם לא תרצה אותו, הוא לא יהיה שם. אם תחשוב על כל הדברים הטובים שיוצאים לך מהקיום, ותגיד, לא רוצה אותם, אתה תפסיק להיות קיים. אתה לא תרגיש שאתה קיים. כיף לך להיות קיים, נכון? איך אני יכול להגיד את התחושות? מסתבר שכן, אני לא חושב. אל תגיד איך אני יכול. למה, תתחיל בדברים הקטנים. בוא נלך על התרגולות הקטנות. אני מסביר רגע אבל דבר אחר. למה, מה אתה הבנת? למה אני התחלתי מה? תזהה את הרצון הספציפי ולא מתזהה את הרצון באופן כללי. הסוגים שלה לא משנה, כי זה בעצם ללכת ליחסי לתוך חיים ולפתור את הבעיה בתוך המשחק ולא לברוח בעצם גם. בדיוק, אם היינו אומרים לכתחילה, למה רע לך? יש לך רצון, יכולתי להגיד למה רע לך? כי השכל שלך עובד, תבטל אותו וזהו, אבל מה, למה זה לא נכון? זה לא מחויב. למה לא? אתה יכול להגיד הבעיה, אני אבדל את השכל פה, ואדם נשאר עם שכל ברמה אחרת, לא חייב לשון, לא חייב לפרק את כל המשחק. מה שאתה אומר, כל אחד בא עם בעיה מסוים. אני אתן לכם, עכשיו אני אחדד לכם, עכשיו אני אחדד לכם את זה עוד יותר. כשרע לך, יש גם כאן, הרע, אתה צריך לבדוק במה הוא נובע, יש רע שנובע מזיכרון. יש רע שנובע מחמישה חושים. יש רע שנובע מידיעה, יש רע שנובע מהשכל. אתם זוכרים שדיברנו על אמת? יש אמת שאתה יודע את זה כי סיפרו לך. יש אמת שאתה יודע כי אתה רואה את זה, יש אמת שאתה יודע כי אתה מרגיש את זה, יש אמת שאתה יודע כי זה לא יכול להיות אחרת בשכל, יש אמת, יש כל מיני סוגים של אמת. אותו דבר גם ברע. מה קורה של זיכרון? לדוגמה, אני זוכר שקיללו אותי. רע לי כי אני זוכר שקיללו אותי. יש, עכשיו מקללים אותי, אני שומע שמקללים אותי. מה יותר רעים, אני זוכר שקיללו אותי או אני שומע שמקללים אותי? שומע, מה יותר רעים, הם מקללים אותי או מבצעים לי? רגע, תקשיבו, אני מחדד פה עוד דבר. במזל שיש וידאו אחר כך, אוקיי? עכשיו תקשיבו, כי זה אני מסביר את ה... כפי שאמרתי, תמיד שהדברים נהיים מורכבים, אני מסביר אותם יותר קצר, יותר מהר. ככה זה עובד. אני מסביר, אני זורק את כל הנקודות, או כמה שיותר נקודות. בעיקרון זה עובד ככה, גם כשרע לך, אתה צריך לזהות למה רע לי. לפעמים רע לך, נגיד בגלל זיכרון, ואז אתה בעיקרון יכול להטיל ספק בזיכרון, למחוק את כל הזיכרונות הטובים, ועדיין להישאר עם ידיעה יחסית על מה שקורה פה בהווה. לעומת זאת, לפעמים נגיד שרע לך, אתה אומר רע לי בגלל החושים. נגיד שמרביצים לך, זה רע לך בגלל החושים. אז מה שאתה צריך לעשות, זה לנטרל את החושים. אתה עדיין יכול להישאר עם ידיעה שאתה קיים בלי חושים. איך? לא משנה, אפשר. מסביר לך, תקשיב עד הסוף. יש ידיעה שאתה יודע משהו, יש ידיעה שאתה יודע מהשכל. כן. יש ידיעה שאתה יודע מהחושים. יש ידיעה שאתה יודע מהזיכרון. איך אתה מהחושים? שיש חושים. אז אני מסביר אחת דרכים לא להרגיש רע, זה שאתה מטיל ספק בדבר, אבל לפעמים אתה צריך להטיל ספק, השאלה באיזה עומק. לפעמים הוא אומר לך, אוקיי, תטיל ספק, אולי לא, נגיד שמישהו קילל אותך, תגיד, אולי לא שמעתי אותו נכון. פתרנו את הבעיה. עכשיו, אם אתה אומר, אולי לא שמעתי אותו נכון, המילה, באותו מכה, גם כל הדברים הטובים שפרגנו לך, אתה אומר, אולי לא שמעתי נכון. אתה אומר, אין בעיה, אוקיי, אני מוכן לוותר על הדברים הטובים שפרגנו לי, ואני מוכן בתמורה למחוק את הזיכרונות הרעים. סגרנו את העניין. ועדיין אתה נשאר עם חושים, עם זה, עם זה. אבל מה קורה אם עכשיו מקללים אותך? אז אתה רואה, אתה צריך להטיל ספק בחוש השמיעה. אולי אני לא שומע אותו נכון, אולי אני לא שומע אותו נכון. עכשיו, אם אתה באמת שכנע עצמך שאתה לא שומע אותו נכון, אתה כבר דופק לעצמך את חוש השמיעה. אבל אתה יכול להישאר עם חוש הראייה, נגיד. עכשיו, יש מצב שנגיד רע לך פיזית מהחושים, נגיד חוש המישוש, רע לך פיזית מה... אתה מרגיש את זה, ואז אתה צריך להטיל ספק, אולי מה שאני מרגיש, אני לא באמת מרגיש. אני יודע ש... הכל זה בסופו של דבר, הכל שכלי. לא, לא, כי בשכל אתה עוד יכול להגיד, אולי מה שאני מרגיש, אני לא באמת מרגיש. זה עוד הגיוני. אבל עדיין אתה נשאר עם הידיעה של דבר והיפוכו הם לא אותו דבר. ויש רמת עומק יותר גדולה, שאתה אומר, הסיבה שרע לי היא לא בגלל זיכרון, והיא לא בגלל חושים, אלא היא בגלל שאני מבין בשכל שלי שדבר והיפוכו זה לא אותו דבר. ואז אם אתה רוצה, ואז אתה צריך לחשוב מה הדברים הטובים שיוצאים לך מזה, שזה הקיום שלך, והחיים שלך והרצונות, ואם אתה לא רוצה את זה, אתה בעצם צריך להטיל ספק בשכל עצמו, אבל אז אין משחק בכלל.
זאת אומרת שגם פה יש רמות, אתה לא תמיד, אתה יכול להטיל ספק ברמות, ברמות שונות ולנטרל. לכן, לכן מלכתחילה אני לא אמרתי למה רע לך, כי יש לך שכל ורצון. לא. למה רע לך? תזהה את ה, את ה, את ההגדרה הספציפית שהיא בקונפליקט מול המציאות, לפעמים אתה יכול לבטל רק אותה. עכשיו תסתכלו, לפעמים שאתה מבטל רצון אחד, מתבטלים איתו עוד רצונות. לדוגמה, נגיד שאתה אומר, אני לא רוצה כסף, בוא נגיד שאני לא רוצה כסף. אבל למה אתה, ותסתכלו על התחכום שאיך המוח עובד, נגיד שאתה אומר, אני לא רוצה כסף, אז לא יהיה לי רע. אבל מה עובד פה? למה אתה רוצה כסף? כי אתה רוצה ביטחון. למה אתה רוצה ביטחון? כדי שלא יהיה לך רע. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני לא רוצה כסף, אתה בעצם גם מבטל את אני רוצה ביטחון, למה אתה אני רוצה רע. כי לפעמים רצון אחד תולי בעוד רצונות. זאת אומרת, שכדי לבטל רצון אחד, אתה מבטל עוד רצונות. ולכן, כשאתה חושב על הדברים הטובים והנעים שיוצאים לך מרצון, תסתכל באופן רחב. באופן רחב, מה כל הדברים הטובים, כל הדברים הרעים עכשיו. מה הבנו עד עכשיו? אם רע לך, קודם כל, כל דבר הוא בתמורה לדבר, אין טוב בלי רע, אין רע בלי טוב. באופן, בהתחלה אתה חושב שיש רק טוב בלי רע, אחר כך אתה מבין שאין טוב בלי רע, אחר כך אתה מבין שזה שווה בכלל, שווה. עכשיו, ברגע שרע לך, שים על השולחן את כל הדברים הטובים ש, שיוצאים לך מהרע הזה. עכשיו, תשאל את עצמך, האם אני מוכן לשלם את המחיר? ואם אתה אומר לא, עכשיו, מה יגיד בן אדם אחרי שהוא ישמע את זה? יגיד, אין בעיה, אני לקחתי את כל הדברים הטובים. אמרת, אני לא מוכן לשלם במחיר, ועדיין הרגשתי רע. למה? כי יש עוד דברים טובים שאתה יוצאים לך מזה, אתה עוד לא שמת אותם על השולחן. אתה לא מוכן לוותר עליהם, אתה עוד הכבאת אותם. עוד פעם, אם רע לבן אדם משהו, והוא... אם רע לבן אדם משהו, והוא ייקח את הדברים הטובים. מישהו שם לב שאמרתי את המילה לך, אחר כך אמרתי את המילה בן אדם, למה אמרתי אם רע לך, אחר כך אמרתי אם רע לבן אדם. לך זה ספציפי, בן אדם, זה כלל. הסתכלת עליו כשאמרת לך. אז מה, למה רק אמרתי בן אדם? לא, כי אדם שומע לך. אפשר, יש סיבה, יש סיבה. יש סיבה לכל דבר. עכשיו בוא תמשיך הלאה. אם רע לך ממשהו, בהפסקה אני אסביר לך מה הייתה הסיבה. אם רע לך ממשהו, רק אני שמתי לב שחרפת את המילה. כאילו היה לי דילה להגיד לך, אוקיי, בן אדם. אוקיי, אם רע לך ממשהו... אם רע לך ממשהו, דבר ראשון, תבדוק את הדברים הטובים שיוצאים לך מזה. עכשיו, צלת, עכשיו, ואם אתה, תבדוק אם אתה מוכן לשלם את המחיר. אם לא, תסנע אותם. אם תסנע אותם, אם לא, אם אתה לא מוכן לשלם את המחיר, אז תסנע אותם, אם תסנע אותם, הרע ייעלם. מה קורה אם אתה שונא אותם והרע לא נעלם? סימן שאתה לא שונא את כל הדברים הטובים שיוצאים לך מזה. תחפש עוד, איזה עוד אינטרסים יש לך שם. איזה אינטרסים יש לך שם? איפה עוד שורשים? איפה עוד דברים טובים יוצא לך מהרצון? אל תשחק אותה כאילו, אני לא רוצה. זה כמו נגיד בזוגיות, נגיד אישה עמוקה, שאומרת רע לי, אז למה את בזוגיות? כי ככה וככה. מה קורה פה? כי היא מוכנה לשלם את הרע. אני שומת שלוש פעמים, נגיד, והיא חוזרת לעבוד על זה. יש פה כאילו היגיון? כן. או אישה עמוקה ש... קודם כל, אם זה קורה, יש בזה היגיון, נכון? אז יש שם אגן. נכון. כאילו אישה מוקמה, ושהיא נשארת בסדר, זה היא מרוויחה מזה. נכון. כן. ביטחון כלכלי, ערך, כל מיני שם. הוא לפחות אוהב אותי, אני לפחות לא צריכה לפחד מה אני אוכל. יש לי תחושה ביטחון, יש לי אשליה של משפחה, הוא לפחות עוזר לי להשלות את עצמי שאולי יום אחד יהיה לי זוגיות. נגיד, הייתה איזה מישהי נגיד, שעזרתי לה, שהיא נגיד הייתה מספיק מבוגרת, שאומרו, כי אם אני מתגרשת, אפילו אשליה שתהיה לי משפחה אין לי. אם אני נשארת איתו, יש לי אשליה שאולי יום אחד תהיה לי את המשפחה. אז תמורת האשלה שלי די משפחה, אני נשאר עד איתו. אה, זה כיף לקבל מקום משפחה. אה? היא אומרת, אבל לבד זה עוד יותר גרוע, כי לבד אפילו אשליה שלי די משפחה אין לה. היא אומרת, זה כאילו הלך על החלום לגמרי, פה לפחות החלום, אתה לפחות יכול לחלום שלה. עכשיו, רגע. לשנוא את הדבר בגלל החסרונות שלו? לא צריך למצוא חסרונות, יש כבר חסרונות, כי אתה משלם, כי המחיר לא שווה לך. אתה צריך להבין משהו, הסיפור פה הוא כזה, זה כמו הבנק, שהוא מפתה אותך לקחת הלוואה, ואז הוא דופק אותך אחר כך בריבית. עכשיו לפעמים אתה אומר, אין בעיה, שווה לי, אני לוקח הלוואה. לפעמים זה הפוך, אתה מפתה את הבנק לתת לך הלוואה, ואז אתה מרוויח יותר כסף, זאת אומרת, אין בעיה, הוא ייקח את ה-2% שלו, ואני ארוויח מזה 100. או לדוגמה, הוא ייקח את ה-2% שלו, ואני לא אשלם לו את הכסף. נגיד, יש כל מיני אופציות, אתה יודע, שאם תיקח הרבה כסף, הוא גם יחתוך לך חצי, נגיד, בזה. אבל הסיפור עם הטוב והרע זה אותו סיפור, הוא מפתה אותך. עכשיו נגיד מישהו, נגיד יבוא ירצה להרביץ לך, תגיד לו מה אתה מרביץ? אז מה הוא עושה? הוא בא, אומר לך בוא נהיה חברים, בוא נזמין אותך לפה, נזמין אותך לפה, נעשה לך טוב, תתרגל לטוב, התרגלת לדף עכשיו, בוא עכשיו תסבול. אם נגיד הרע היה אומר, אני עכשיו נגיד שיש שטן, והוא אומר, אני עכשיו רוצה, נגיד, לעשות לו רע. איך הוא יכול לעשות לך רע?
אם אתה מתחיל מנקודת הבסיס, איך הוא חסר עליך להרביץ לך? אוקיי, כאילו, מה רע בזה? כאילו, אין לך עדיין את התחושה של הרע. אתה יכול להגיד גם תינוק צועק, בסדר, אבל איך התחושה? את התחושה של הטוב. אז הוא מפתה אותך, אומר לך, יש פה איזה משהו, תאמין לי שזה טוב. תאמין לי שזה טוב, בוא נתחיל בו, תאמין לי. טוב, בוא נבדוק מה העלות. אני מאמין לו, מה העלות? שיקרתי את עצמי קצת, כי אני מאמין לו, אבל טוב לי. וואלה, פיתה אותך. עכשיו עוד יום, מחר באת, יש פה עוד משהו טוב. מה אתה אומר? זה יותר טוב. תראה, אם... אוקיי, בוא נגיד שגם זה טוב, תאמין. אז אתה מאמין, מאמין, עכשיו תפסתי אותו. ועכשיו תפסתי אותו, עכשיו שהוא מאמין שזה טוב. עכשיו אפשר להתחיל לשחק איתו על הצד ההפוך. כי אם אתה לא תאמין שזה טוב, עכשיו מה זה בפרקטית? שאם נגיד כל פעם שטוב לך, הייתי אומר, לא מאמין שזה טוב. על טוב. אם כל פעם שטוב לך משהו, לא מאמין שזה טוב. מישהו בא מחמיא לך, אין לזה משמעות. אין לזה משמעות, לא מאמינה, לא טוב. עכשיו מה במוח שלך אומר? כן, אבל אני מפספס את הנאה. אוקיי, לא רוצה, לא מאמינה, לא רוצה הנאה, אין הנאה, לא מאמינה. אחר כך קורה לך דבר רע, אין, לא מזיז לי בכלל. אבל מה קורה שמישהו אומר לך דבר טוב? וואלה, טוב, בוא נהנה, איזה כיף, אמר לי משהו טוב, בוא נתחבר לזה, נהנה מזה. ואז מה קורה, ואז מה קורה, ואז אחר כך רע לי, רוצה לברוח. זה הסיפור. זה מאוד יפה נשים. עכשיו, אז אני מסביר עוד פעם, תזכרו, אם בן אדם לוקח את הדברים הטובים, הוא ישנא אותם, לא יהיה לו רע. אם הוא שונא את הטובים ועדיין רע לו, סימן, או שהוא לא שונא אותם, או שהוא לא מצא את כל הדברים הטובים שיוצאים לו, ולכן הוא לא שונא אותם. בן אדם רע לו מהקיום שלו, כי הוא רוצה את הקיום שלו. לפעמים הסיבה שרע לך, זה כי, אתה, כי יש משהו שאתה, עדיין טוב שאתה מקבל, שאתה לא ויתרת עליו. תבדוק מה כל הדברים הטובים שאתה מקבל. עכשיו, לאיפה כל השיחה הזאת מובילה? להבנה מסוימת. אז בעצם למה הגענו? הגענו לזה שתמיד יש יתרון וחיסרון באופן שווה. ומה יעשה הבן אדם שיגיד אני רוצה שלמות? עכשיו, כאילו כל השיחה הזאת מובילה לשאלה. כל מה שסברנו עכשיו מוביל לשאלה חדשה, מה השאלה החדשה? יבוא בן אדם להגיד, אוקיי, ואני רוצה רק טוב בלי רע. מה עושים? אז מה עושים זה שאתה רוצה רק טוב בלי רע? עכשיו, תבינו יותר מזה, כל המשחק מושתת על זה שתרצה רק טוב בלי רע. זאת אומרת, כל מה שהסברתי עכשיו, ככל שבן אדם מבין את זה יותר, כך הוא פחות ישחק את המשחק. כל מה שהסברתי עד עכשיו, מי שיבין את זה יותר ויתרגל את זה וזה וזה, המשחק סוג של יאבד את המשמעות עבורו, גם מהצד הטוב וגם מהצד הרע. היתרון שזה מהצד הרע, המשחק מהצד הטוב. עכשיו, מה קורה אצל המוח של הבן אדם ששומע את כל זה? הוא אומר, וואלה, מגניב, מצאתי את השליח להיפטר מהרע, אבל אז הוא נכנס לעצבות, הוא אומר, כן, אבל מה אני עושה עם הטוב? אני רוצה גם את הטוב. מה עושה עם הטוב? הוא רוצה את הטוב בדיוק. לא, בסדר. הוא חס על זה שהוא רוצה את הטוב. לא, אז מה אמרנו קודם? אמרנו, אין בעיה, אז תבין שהטוב עולה לך במחיר, ויפה. אבל מה לעשות שבתת מודע, אתה אומר נכון, אבל אני רוצה טוב בלי רע. טוב מושלם. רוצה טוב מושלם, טוב בלי רע. אין כזה דבר. יפה, אז היא אומרת, אין כזה דבר, אבל זה שהרצון שלך עדיין רוצה את זה. הרצון עדיין רוצה את זה למרות שאין כזה דבר. זה כי הרצון חושב שיש כזה דבר? אני אסביר לכם. כי למרות כל מה שהסברתי עד עכשיו, למרות כל מה שהסברתי עד עכשיו, אז השאלה היותר קשה היא, או שאלה כלשהי, אם כל מה שהסברתי עד עכשיו זה כל כך הגיוני, אז למה לא חווים את זה ביום-יום? זו שאלה אחת. אבל אני אסביר את התשובה. הסיבה שבן אדם לא חווה את זה ביום-יום, למרות מה שהסברתי, למרות שזה כל כך הגיוני, היא בגלל שזה כל כך הגיוני. זה הבעיה, שזה לא אמיתי, זה רק הגיוני. אם היית בטוח ב-100% שהגיון שלך צודק, באמת היה נגמר המשחק, אלא מה? שזה מאוד הגיוני. ואני חושב שזה מאוד הגיוני, זה עדיין אומר שזה נכון. כאילו, אפשר לתת לך הוכחות מכאן בעד הודעה חדשה, שאין טוב בלי רע, ואין רע בלי טוב, והכל מתכזז, והכל שם, הכל הוכיח. אבל זה הכל בהיגיון. אבל הלב שלך אומר, רגע, אבל מי אמר שהגיון הזה צודק? אולי שזה קומבינה להביא את הטוב בלי הרע. רגע, ולכן, קודם כל, במשחק מושתת, על זה שאתה לא מאמין לשכל של עצמך. אתה לא מאמין לשכל של עצמך, ואז אתה אומר, אני רוצה את הטוב בלי הרע, ואתה לא מצליח למצוא אותו, וככה המשחק ממשיך. עכשיו, מצד שני, זה גם יוצר בה נוספת, כי למרות שכל מה שהסברתי עד עכשיו, אף על פי כן אתה אומר, אני רוצה טוב בלי רע. אבל אין טוב בלי רע, ואין טוב בלי רע, ואתה תשמע את ההרצאה הזאת מהפעמים, ואין טוב בלי רע,
אבל, אתה אומר, אז מה אם אין טוב בלי רע? אבל מי אמר שאין טוב בלי רע? השכל. ומי אמר שהשכל צודק? אולי יש טוב בלי רע? יפה? ואז מה עושים? מה עושים כשהשכל מתסכל אותך? אומרים, אין בעיה. בוא נבדוק מי משהו עצמו נכון. כי שימו לב, הבעיה נוצרת, הבעיה היא כזאת. השכל שלך מבין שאין טוב בלי רע. והשכל עדיין רוצה טוב בלי רע. אז מה עושים? הולכים עוד צעד אחד אחורה. אוקיי. מי אמר? מי אמר בכלל ששווה בין טוב לרע? מי אמר ששווה בין דבר להיפוכו? ואז יוצאים מהשכל. עכשיו, ואז יוצאים מהשכל ונגמר המשחק לגמרי לגמרי. לגמרי לגמרי. אחר כך מתחיל משחק חדש, בסדר? אבל בעיקרון זה כאילו עוד רמה. ושימו לב, כי כל מה שהסברתי עד עכשיו, כל מה שהסברתי עד עכשיו זה בשכל. תבדוק מה הדברים, מה הרצון, ומה הדברים אותו שיוצא לך ממנו, ותבדוק אם אתה מוכן לשלם את המחיר, ואם לא תשנא אותם אז לא תרצה אותו. זה הכל בשכל. זה סוג של אחדות, אבל שעדיין בשכל, היא לא מושלמת. כל מה שהסברתי עד עכשיו על הטוב והרע שמקזז בדדיות וסיפורים, זה עדיין בשכל. אם אתה רוצה, ואם אתה אומר, לא מקובל עליי, כי גם בכל מה שהסברתי יש חיסרון. החיסרון הוא שזה לא מושלם. אומר, נכון, אבל זה לא מושלם. אתה רוצה מושלם, אתה צריך להטיל ספק בחיסרון עצמו. מה החיסרון אומר? למה אין טוב בלי רע? נכון? בעיה. עכשיו בוא נבדוק מי אמר שיש אבין טוב לרע. כי אני רוצה טוב בלי רע, זה מושתת על זה שיש טוב ורע. אפשר להציג מי אמר שיש טוב ורע? המדרגה הגבוהה במקום המדרגה הנמוכה, לגבי תהליכים? כן, אפשר. ניסית הרבה פעמים להתחיל ותנסה עוד פעם. אתה יודע מה התשובות, התשובות ידועות. עכשיו, בכל מקרה, ואז אתה מטיל ספק, ואז מה יקרה? ואז אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה להטיל ספק בשכל. למה אתה לא רוצה להטיל ספק בשכל? אתה מפחד לאבד את כל התחושות הטובות ואת כל הידע ואת כל הזה שיש לך בשכל. יפה, ואז אתה עושה בדיוק את אותו מהלך. ומה שיקרה, זה שאם אתה באמת לא תרצה, אם אתה תרצה להרגיש, שימו לב, אם אתה תרצה, מה אמרתי קודם? מי שרוצה להרגיש טוב ולא מוכן להרגיש רע, ירגיש יותר רע מטוב, נכון? תסתכלו. בחיים יש טוב ורק כל דבר הוא תמורת דבר. מי שירצה להרגיש יותר טוב מרע, הוא ירגיש יותר רע מטוב, כי הוא בעצם לא תואם את כללי המשחק, נכון? אבל זה לא כל כך נכון, כי אם אתה תרצה להרגיש טוב בלי רע, ולא תרצה את זה ב-100%, אז אתה באמת צפוי לסבול הרבה. כי אין טוב בלי רע, ואתה פשוט בקונפליקט מדהים מול המציאות. לעומת זאת, אם אתה תרצה להרגיש טוב בלי רע, ואתה תרצה את זה ב-100% להרגיש טוב בלי רע, אז במילה זה יגרום לך לוותר על המשחק, ואז אתה תגיע לשלמות. כי אם בן אדם יגיד, אני רוצה טוב בלי רע, ולא מעניין אותי שום רע, לא רוצה טוב שיש בו רע. לא מוכן יותר להתאמץ בשביל טוב שמגיע עם רע. אני לא, ועדיין אני רוצה את הטוב בלי הרע. אני רוצה טוב בלי רע. אם אתה תגיד, אני רוצה טוב בלי רע, יש לך רק אופציה אחת, לנטוש את הספינה. איפה לנטוש? את המוח של עצמך אתה צריך לעזוב. כל זמן שזה עובד, הוא עושה לך טוב רע, טוב רע, טוב רע, טוב רע, טוב רע, טוב רע. אתה רוצה טוב בלי רע, צריך לעזוב את המערכת. צריך לנתק את כל הקבלים ולעוף בחללית. כמו שעכשיו אתה בחללית, לגזור את החוט, ועם טיל להרחיק את עצמך מהחללית ולהיעלם לאיזה יקום אחר. זה הפתרון, כי גם כשאתה בחללית, אולי יתפסו אותך. צריך להתרחק שלא ימצאו אותך יותר. עכשיו, איך אתה עושה את זה? יש לך מטיל לספק בשכל. למה בן אדם לא עושה את זה? למה בן אדם, אני מסביר לך. על ידי שאתה בודק מה הדברים הטובים שיוצא לך ממנו. אם אתה לא תרצה אותם כי אתה רוצה טוב בלי רע, אז במילה אתה לא תדע יותר כלום. אם אתה תבדוק מה הדברים הטובים שיוצא לי מהשכל שלי, לדוגמה שאני מרגיש שאני קיים, לדוגמה שאני יודע דברים, שאני מרגיש דברים, שאני מרגיש את הקיום שלי, שאני אוהב, שונא, מרגיש, משחק, חי, נהנה, פועל, נושם וכו' וכו'. אם לא יהיה לי שכל, אין את כל זה. נגמר הכל, זהו. אין קיום, לא היה לך, תבינו בדימוי. אם אמרתי, תחשוב על הדברים הטובים שהיו, קורים ויקרו, אותו דבר על הקיום. אם אתה מפסיק את השכל, לא רק שאתה לא קיים, אתה גם אף פעם לא היית קיים. אתה גם לא קיים כרגע, ואתה גם לא תהיה קיים. כאילו נגמר, אתה מוותר על הקיום שלך באופן מוחלט. אתה לא היית קיים אף פעם, אתה לא קיים יותר, אתה לא תהיה קיים אף פעם. אתה צריך לוותר על הקיום באופן טלי, כאילו מוחקים אותך מספרי ההיסטוריה, מעולם לא היית פה, ואתה לא חוזר לפה יותר. כזה, אני אומר, רבה, אני לא אהיה קיים, אבל לפחות מישהו יזכור אותי. לא, אין, מחקו אותך לגמרי. אני אומר, טוב, אוקיי, לפחות אני אחזור לפה מדיישהו. אין, צריך לוותר על כל... לוותר על הקיום לגמרי. אתה צריך לוותר על כל הקיום שלך, כאילו כל מה שהיית קיים, למחוק אותו, גם בגלגולים קודמים, הכל למחוק,
אתה גם לא חוזר לפה אף פעם, בשום צורה, בשום הקשר, בשום היבט, אין לך שום קשר למשחק בשום צורה שהיא. עכשיו, אם אתה תגיד, אני לא מוכן לשלם את המחיר של הקיום, באותו רגע לא יהיה לך שום אינטרס, ואז כשלא יהיה לך שום אינטרס, ואתה תשאל את עצמך, מה האמת, יש הבדל בין יש לאין, אז יגמר המשחק. למה? כי אם יש לך אינטרס להיות קיים, אתה שואל את עצמך, יש הבדל בין יש לאין? כן. למה כן? כי אתה לא רוצה לשמוע לא, כי אתה רוצה להיות קיים. אבל אם אתה תגיד, אני מבחינתי מוכן לוותר על הקיום שלי, אפילו הייתי שמח אם זה היה קורה, אם אתה באמת התכוון לזה, אז כשאתה תשאל את עצמך, אם יש הבדל בין יש לאין, אתה באמת לא תדע אם יש הבדל בין יש לאין. כי יש הבדל בין יש לאין, מה שגורם לך תמיד לקבל את התשובה, יש הבדל, יש הבדל, יש הבדל, שאתה רוצה להיות קיים. כי אם לא, אין הבדל, אין קיים. אם אתה לא תראה דברים, אם אתה... זה הסבר יפה, זה פעם ראשונה שיש פה הסבר ש... לא, לא, אה, הנה, עכשיו אני... לא, שאני מבין! אתה יודע כמה פעמים הסברתי את זה, אתה יודע כמה פעמים הסברתי את זה? אני לא הייתי פה כל הזמן. אתה רוצה שאני אשמיע לך וידאים שאני הסברתי את זה לך? כן, שום שאלה. לפני כמה זמן? לא משנה, לפני שנה. לפני שבועיים. לא השתמשת בסדר של המילים האלה. כמה זה בסדר שם? לא, בסדר, הוא... כי בניתי לך את זה עכשיו בצורה אחרת. הבנייה זה דבר חשוב, הקורות האלה. בסדר, אבל זה כי אתה, גם אתה נתת לבנות. לא בבת אחת זה לקפוץ למעלה. אמרת לי, אפשר להתחיל מלמעלה, אבל להתחיל מלמטה. טוב, זה יצר שלי. טוב, בכל מקרה, בוא נסכם. מה סיכם? נותן את הסיכום. סתם, אחר כך אתה תשאל שאלות. לא, יש לי שאלות. אוקיי. קודם סכם, קודם סכם, אחר כך שאלות. מה שמיד נקודה עיקרית, הנושא של הדדיות. כלומר, התפיסה הפשטנית אומרת, אני מחפשים את הטוב. כאילו שלא תמורת הרע וכן איפה שאני סובל, זה לא תמורת הטוב. ומה שאם בולקים, כנראה מה שנאמר פה, שאם בולקים אפשר לראות ש... תמיד זה בא אחרי החשבון השני. אוקיי. ממילא, הנגזר מזה, שאני יכול לשלוט על זה, יש לי שליטה במערכת. כלומר, נגיד, אם יש לי סבל, אני יודע שהסבל נובע מכל הדברים הטובים שאני חווה מהדבר שאני סובל ממנו, אני מחפש אותם, מחפש כל הדברים הטובים שיוצא לי מהדבר הזה, מהרצון הזה. אמרנו שלושה שלבים. קודם כל אני מרגיש רע, אחר כך אני מחפש את הרצון, הרצון שגורם לרצון. שזה או באופן כללי או באופן פרטי? באופן כללי או באופן פרטי. אחר כך מה כל הדברים הטובים שיוצאים לי מהרצון הזה. עכשיו, למה זה דרך אגב טוב להבין שרע לך מעצם הרצון? אז מה היתרון בלמיד עם עצם הרצון? כי אז אתה גם יכול במקחת גם לנטרל אותו. אתה לא צריך להתחיל להסתבך, רגע, איזה רצון עושה לי רע? עזוב, אתה רוצה לחסוך את הסבל? אתה יודע למה רע לך, יש לך רצון, אתה בטוח שאתה רוצה משהו, לא סגרנו את המשחק. זה הכל. לכן גם יש את היתרון של המקיף הכללי. למה רע לך? אתה בטוח שיש הבדל? לא, נגמר המשחק. זה כאילו אם אתה רוצה במקחת לסיים את המשחק, אתה לא צריך להתחיל לראות מה הרצון הספציפי. לכן דווקא יש יתרון לפעמים ללכת למקיף הכי גדול. למה רע לי? כי יש לי רצון. אני בטוח שזה טוב וזה רע? לא, נגמר המשחק. זהו, בלי להסתבך. בהנחה שהבנת את כל מה שיש, שאתה תרגלת את זה לפני כן. אוקיי, תמשיך. אחר כך, שתי אפשרויות. תגיד, מצאתי את כל הטוב שיוצא לי מהרע הזה, מהרצון הזה. עכשיו, יש שתי אפשרויות. אז אני אומר, האם אני מוכן לקבל את ה... האם אני מוכן לשלם בסבל עבור הטוב שיוצא לי מהדבר הזה, או לא? פה אני יכול לבחור שתי אפשרויות. או שאני אומר שכן, אני שווה לסבול, אני רוצה שיצאו לי או שיצאו לי דברים טובים מהצורה הזאת. ואם החלטת שאתה מוכן לסבול, תמורת הדברים הטובים, אז... התוצאה היא שזה יחליש את הסבל. ואז מהר מאוד תנסה לשכוח שאתה מסכים לסבול. המרכז גם לא הולך יותר דברים טובים, אם אתה חושב יותר מדי על הטובים, כבר לא הולך הרב, אז גם לא הולך טוב. אם אמרת אני מוכן לסבול, כן. אז תזכור את זה וכאילו תמשיך, אל תחשוב עליה, אל תמשיך לחשוב על הטובים, כי אם תחשוב על הטובים, לא יהיה לך רב, אז זה גם לא יהיה לך טוב אחר כך. גם זה לא כל כך מדויק, כי השאלה אם אתה רוצה שימשיך להיות לך טוב או לא, אתה אומר, אין בעיה, אוקיי, עכשיו אני משלם ואני מוכן להפסיק את הטוב הבא. אם אתה רוצה גם טוב בעתיד, אל תחשוב על הדברים הטובים עכשיו. עכשיו תיכנס לתוך הרע, שאחר כך יהיה לך טוב. אבל אם אתה אומר, אין בעיה, עכשיו אני משלם על הטוב שהיה לי קודם, ואתה כאילו בעיקרון יכול לשלוט בזה. ככל שאתה חושב יותר על הטוב, כשרע לך, ככה שניהם יתבטלו. ו-
ואתה תבחר כמה טוב אתה רוצה שיהיה לך. אתה רוצה שיהיה יותר טוב, אל תחשוב על הטוב עכשיו. עכשיו תיכנס לחווה של הרע והכל. אתה רוצה שיהיה לך פחות רע, תחשוב על הטוב. אם אני כאילו אחשוב לעומק, אז אני אגיע לאיזון. אתה תבחר. לכן אני לא בודק עד הסוף, אני בודק... נכון, ואתה תבחר. ואם אתה לא רוצה את הרע בכלל... אם אתה לא רוצה את הרע בכלל... אם אני לא רוצה את הרע בכלל... כבר לא מוכן לשלם את המחיר. אז באותו רגע, כל הדברים הטובים... אני אסביר לך משהו, זה סוג... של, שאת, אם מי שמבין את זה ומתרגל את זה, הוא באמת חווה בחירה חופשית, כאילו מה שחווה סוג שלא, נניח שזה לא מושלם, אבל הוא חווה סוג של בחירה חופשית אם להיות אלוהים או לא, כי אתה באמת מרגיש שאתה יכול לבחור, אני יכול למחוק את הטוב ואת הרע, ואני יכול להישאר איתם. אתה באמת בוחר, אתה אומר, וואלה, אני באמת בוחר, אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. כי אם בלב שלך אתה תעבור לאופציה של אני לא רוצה את הטוב, גם הרע הולך איתו. ואם אתה תעשה את זה כמה פעמים, אתה באמת יראה, וואלה, אני שולט בזה. כאילו, אם אני לא רוצה את הטוב, גם אין לי רע. אבל בשביל זה אתה צריך לזהות את הרע, מה עושה לי רע, מה הדברים הטובים שאני מקבל את מורה, אם אני מוכן לשלם את המחיר או לא. עכשיו, אם אתה אומר, אני לא מוכן לשלם את המחיר, באותו רגע אתה מפסיק לרצות את הדברים הטובים. אם אתה לא תרצה את הטובים, גם רע לא יהיה לך. ואם אתה תעשה את זה כמה פעמים, אתה אומר, וואלה, אני בוחר, אני מחליט. אני מחליט אם אני רוצה את הטוב והרע או לא. עדיין אתה לא מחליט. להיות בשלמות, כי אתה אומר, כן, אז זה או יש טוב ורע או אין טוב ורע, ואם אני רוצה שלמות, אם אני רוצה שיהיה רק טוב בלי רע. אז עולים דרגה למעלה, וגם אז יש לך בחירה, אני יכול לבחור לצאת מהשכל ולהיות בשלמות, או לבחור להיכנס לשכל ולהיות בטוב ורע. וזה כל המשחק? זה המשחק. כאילו שאני כאילו זלזל בשנה. זה המשחק. ומשם אין עוד... תראה, אבל יש עוד, תראה, אבל יש הבדל בין שמספרים לך על המשחק ובין שאתה משחק אותו. לא, השאלה אם אחרי זה יש עוד? אתה רוצה שאני אתחשש או שאין? לא רוצה. אבל זה משחק, אפשר לספר לך שאין. טוב. זה כמו בריז' למוח. אני הבנתי כל מה שקורה בתוך השכל, אני לא... כל המושגים של מה שקורה מחוץ לשכל. זה לאט לאט. בוא נתחיל בשכל. הבנו? הבנו. רגע, שאלה. כן, מה השאלה? אני חושב שאלה. החוויה הראשונה של הטוב או הרע, איך היא נעשית? הרי אין את ההיפוך שלה. זה ברור שתשאל את זה. אתה אומר, כן, ובפעם הראשונה שהרגשת טוב או רע, מאיפה זה התחיל? מה התשובה? זה כמו לשאול, היש ואין. אם אין יש, אין. אם אין אין יש, אז איך התחיל היש ואין? איפה התחילה עולה? מה נוצר קודם? מה התשובה? שתמיד היה טוב ורע. תמיד היה אני ולא אני. זה כמו שאני אגב, איך קודם ידעתי שיש לא אני? אם אין לא אני, אז אין אני. אם אין אני, אין לא אני. אז מה התחיל קודם, אני או הלא אני? אותו שאלה, נכון? זה כמו לשאול, בלי דבר אין את היפוכו, אז מה התחיל קודם, הדבר או היפוכו? תשובה, שניהם תמיד קיימים. מסקנה, זה אומר שבהיבט מסוים לא היה אפילו רגע אחד שלא חווית בו אין טוב ורע. זאת אומרת שמהרגע שנולדת, תמיד היה לך טוב ורע. או מהרגע שאתה קיים, לא יודע, נולדת במובן של קיים. כל זמן שאתה קיים, יש לך אני ולא אני, יתרון וחיסרון, טוב ורע. תמיד. שניהם בבת אחת, זה כמו מקום וזמן. שניהם בבת אחת קיימים. אין דבר כזה מקום בלי זמן, אין זמן בלי מקום, שניהם קיימים תמיד. מה אתה? אתה כמו לשאול, יש זמן למקום, מקום לזמן. רק הלבושים זה שונים. הלבושים משתנים, כן, אבל הלבושים משתנים. אבל בעיקרון, שניהם באים בחבילה אחת. זה אין אפשרות לאחד בלי השני. למשל, שאלה נכונה, אמר, אבל בתחושה הראשונה, מה היה קודם? כדי שנרגיש טוב פעם ראשונה, כבר צריך שאלי רע. ולכן מה שהסברתי קודם זה לא כל כך נכון, כי קודם אמרתי, השטן מפתה אותך, אומר לך, תאמין לי שזה טוב. אבל בשנייה שהוא אומר לך, תאמין לי שזה טוב, באותו רגע אתה גם אמין לו שיש משהו אחר רע. אלא מה, שהוא מפתה אותך, אומר לך, אבל עכשיו טוב לך ולא רע לך. אבל שזה לא כל כך נכון, כי אם עכשיו טוב לי, אז אני צריך לחשוב שמשהו אחר היה לי רע, או שמשהו אחר יהיה לי רע. אם אני לא אפחד מכלום, ולא יהיה בטראומה מכלום, ולא אחשוב שעכשיו רע לי, יחיה לי טוב. כדי ליהנות אתה צריך להיות בטראומה, או לפחד ממשהו, בחרדה. או לסבול למשהו. כן. כדי ליהנות, אתה צריך או לסבול מטראומה, או לסבול בחרדה, או לסבול כרגע למשהו. כי אם אין לך שום טראומה, שום זיכרון רע, ואין לך שום פחד מהעתיד, ואין לך כרגע שום סבל, איך תהנה. אתה חי, זהו. איך תהנה. מה זה, יש קיום, ומה זה קיום? קיום זה קיום, מכיר, קיים. אני יודע, בוא נדבר על ליהנות. אני לא צריך כלום כדי להיות מאושר, אבל צריך משהו כדי שיהיה לי רע. זה לא נכון.
אתה יודע מה אתה מגדיר מאושר, מה אתה מגדיר רע? לא יודע, דוגמא שאני לא יודע... אין זה שהבדלת בין מאושר לרע, זה כבר, זה לא נכון. תלוי. לא נכון, תלוי מה אתה מגדיר מאושר, מה אתה מגדיר רע. איך בלי משהו אני יכול להיות כאילו שיהיה לי רע? איך בלי משהו אתה יכול שיהיה לך טוב? נכון, ואז זה כבר טוב. אז נכון, ואז זה כבר רע. מה זה אומר המשפטים האלה? מה שאתה יכול להגיד על הטוב, אתה יכול להגיד על הרע, מה זה אומר? זה כמו שהיה מישהו שאמר, אמר, תקשיב, לאלוהים אין רצון, אבל אין לי כוח להסביר את זה בהתכתבות. אז אמרו לאלוהים יש רצון, אין כוח להסביר את זה בהתכתבות, זה הכל. כאילו, מה זה אומר? אני הרבה דברים, מה זה אומר? יש טענות שמספיק שתיקח את הטענה, תחליף את המילה ותדביק אותה עוד פעם ותצא הטענה הגיונית באותו מידה. כאילו, זה לא נורא כלום. זה... נגיד, אם לכל כך וככה, אז ככה וככה. לא נכון, אם ככה וככה, אז לא ככה וככה. זה השאלה הראשונה ששאלתי בהתחלה, תמצאת אותה. טוב, דרך אגב, אם אתם תיקחו את כל מה שדיברנו עד עכשיו, יש לזה עוד זווית מסוימת, שזה משנה לך גם את כל התפיסה של איך אתה מתייחס לרע באופן כללי. כי כשאתה נולד בכיתה א', מסבירים לך שרע זה האויב שלך, אתה צריך ללחם בו. אוקיי? אתם מבית מסוים, זה נכון, כי אם לא תלחם בו לא יהיה משחק. ומצד שני, האם מישהו פעם טרח להסביר לך שתקשיב, אתה לא באמת צריך ללחם בו. אם הוא לא ישחק איתך, לא יהיה משחק. זה כמו טום וג'רי. אתה מנסה לחסל אחד את השני, אבל אם אתה רואה שהוא הולך למות, אתה מציל אותו, כי אם לא יהיה טום או לא יהיה ג'רי, לא יהיה טום וג'רי. כאילו, אתה מאוד מפחד ממנו, אבל תוודא שהוא לא ימות, כדי שהמשחק צריך להימשך, כאילו... אבל אם אתה באמת מבין את זה, את כל המשמעות של הסבל משתנה לך. נגיד בטראומה, מה עושה בינם אינסטינקטיבי, הולך לפסיכולוג? בוא תצא מהטראומה. האם הפסיכולוג שיגיד לך, אתה בטראומה? בוא תבדוק איזה דברים טובים יוצאים לך מזה. נגיד, אתה בחרדה? בוא תבדוק איזה דברים טובים יוצאים לך מזה. סובל, בוא תבדוק, אין דבר כזה. טראומה זה רע, חרדה זה רע, אין כאילו את התפיסה של בוא תבדוק, מי אמר שטראומה זה רע? כאילו, נגיד, לא יודע מה, קרה לך איזה אסון. בוא תבדוק מה הדברים הטובים שיוצאים לך מהזיכרון הרע הזה, מה הדברים הטובים שיוצאים לך מהפחד הזה. משנה את כל תפיסת המציאות. אז אם זה כזה פשוט, למה הם לא... הסברתי לך, כי זה מאוד הגיוני, וגם את ההיגיון אין להם כל כך. תראה, זה גם הגיוני, אבל גם ההיגיון לא תמיד צודק. מצד שני, רוב האנשים כבר לא מבינים את זה. אתה חושב שמישהו שעכשיו בוא לפסיכולוג, לא אני בחרדה. הפסיכולוג באמת מבין, פסיכיאטר, פסיכולוג, הוא באמת מבין מה טוב יוצא לבן אדם מזה שהוא בחרדה? אמרנו, תקשיב, אם אתה שומע להצעה שלי, תמשיך להיות בחרדה. אין דבר כזה. לכן באופן יחסי, אני כשמישהו בא... לכן באופן יחסי, כשמישהו בא שאני אעזור לו,